שלום לכם, אני מסתכל על הקהל ולא נראה לי שאני צריך להציג את עוזי, אבל למי שלא יודע, מי שלא שמע את השם של עוזי אורנן, אני רק אציין שהוא נולד בשנת 1923. לא גיליתי איך הוא הגיע לארץ בדיוק, זה עניין שהוא לא כותב עליו בספר בראשית היה השפה, אבל הוא הגיע בסופו של דבר ו המציא את עצמו מחדש בארץ הזאת, דבר שחלק מאיתנו, כולל אני, לא היינו צריכים לעשות, כי כבר הגענו אל המוכן, כן? בזמן שהוא היה צריך להמציא לעצמו את השם אורנן, ובמידה מסוימת גם את השם עוזי, אז כן, עוזי, שזה לא היה השם שהוא נולד בו, אז אני נולדתי בשם שלי. שזה קצת משעמם בהשוואה לקורות החיים של אורנן. עוזי הוא תופעה מאוד מאוד יוצאת דופן. אתם יודעים שבשבוע הבא ימלאו לו 90 שנה, זה לא דבר קל ערך בימינו. אבל אני מקווה שלא מחאתם כף לעוזי רק מפני שהגיע לגיל מופלג זה, אלא מפני שהוא הגיע לגיל מופלג זה עם היכולות שיש לו, ואחת מהן היא הוצאתו של הספר המיוחד הרשום על המסך, ומכיוון שקראתי את הספר הזה מקצה לקצה, מכריכה לכריכה, אז לא אגזול הרבה מזמנכם, ואתן בעוד דקה אחת לעוזי את רשות הדיבור. רק אומר שעוזי העז לעשות דברים שרוב הבלשנים העוסקים בלשון העברית אינם מוכנים בכלל לחשוב עליהם. כל הפרשה המרתקת שעדיין צריך לחקור אותה, ועדיין יש בה חלקים אפלים וסתומים של מה שעוזי החליט לקרוא תחיית הלשון העברית, אין עוסקים בה. אם תלכו לאוניברסיטאות, למחלקות ללשון העברית, או לחוגים להיסטוריה של עם ישראל וכו', עניין העברית אינו תופס שום מקום, אין בו שום מחקר, לא מתעסקים בו. ובספרים על תולדות הארץ, על תולדות היישוב, לפעמים מוקדשת פסקה של כמה שורות לעובדה המוזרה הזאת שהשפה העברית הפכה לשפת דיבור כבר בסוף המאה ה-19 ובראשית המאה ה-20, היו פה די צעירים שהעברית הייתה להם שפת אם. הדבר הזה הוא מתמיה, אבל חלק מאיתנו אולי אינם מתפלים כל כך, מפני שהרבה מאוד פרקים מן ההיסטוריה שקדמה ל-1948, הרבה מאוד פרקים כאלה כבר לא מעניינים חלק מהקהל היושב בישראל, ואולי זאת אחת הסיבות שחלק גדול מהאנשים האלה גם לא אכפת להם שלא קוראים להם ישראלים. זאת אומרת, לא כל כך מציקה להם העובדה שמדינת ישראל מכירה ב-120 או 130 לאומים, 135 לאומים, חוץ מאשר בלאום הישראלי. זה הלאום היחיד שאיננו מוכר במדינת ישראל. וקשה מאוד להסביר את זה כאשר יוצאים מגבולות הארץ ונוסעים לאיזו ארץ אחרת. כשאני מנסה להסביר זאת לכל אחד עמיתים שלי בארצות אחרות, מסתכלים עליי בתמיהה רבה. על כל פנים, אני שמח שעוזי החליט לחנך אתכם היום בנושאי התעתיק הלטיני ללשון העברית ובסודות הפונמות והמורפמות של השפה העברית, אלא ידבר על הפרשה המרתקת של החזרת הלשון העברית לפה של העברים. כן, שלום לכם. אני שמח לראות כאן את כל הקהל שהתעניין בנושא הזה, ונראה לי שהשאלה שכבר נשאלתי
למה, מה זה, אני לא יודע עברית מספיק, כשאני אומר בראשית היה השפה, ולא בראשית הייתה השפה, איך זה ייתכן? הנושא והנשוא צריכים להיות מאותו מין ומספר, ופה יש איזו סטייה. אז אני את זה רוצה להסביר. הביטוי בראשית היה, מעיד על דבר מה שאנחנו לא יודעים מהו. לא יודעים ראשית של מה, כאילו יש שתיקה אחרי המילה בראשית. אין, חסר פה דבר מה, בראשית של מה. עכשיו המילה היה היא כללית. אפשר לומר ש... אני אומר את זה נגד דעה פמיניסטית מפוצה, כאילו באמת לנשים או פה זה לא אישה אלא שפה, שזה בכלל נוגע לשם ולא למין הטבעי. זה לא נכון לחשוב שאם מדובר בלשון זכר, אז זה מכוון רק לזכר. זה אפשר לומר בבלשנות מוכר הביטוי, זהו, זה הביטוי הלא מסומנן. הביטוי הלא מסומנן הוא ניתן בצורת זכר. ואחרי זה באה לך ההפתעה מה זה היה, בראשית היה מה. ואז ישנה השפה, אם כן זה חטא כלפי המנהג הרגיל של התאמת נושא ונשוא, אבל זה באמת מביע את הדבר העיקרי שאנחנו, כשאנחנו אומרים בראשית היה, אנחנו עוד לא יודעים על מה מדובר. ואגב אני צריך לומר לכם שאני לא חידשתי פה דבר, אני זוכר מילדותי שהייתה אמירה שהייתה מיוחסת לז'בוטינסקי, אני זוכר אותה, והיא הייתה בראשית היה האומה. אני יודע, מישהו זוכר את זה גם כן, או יודע על זה, אבל זה באמת היה שם. אינני יודע בכמה שאלות של אי הבנה, הוא נשאל, אבל אני באמת נשאלתי על זה והשתדלתי לענות. אם כן, בחרתי פה באמת לומר לכם, אני רוצה לפתוח בנושא המרכזי שאנחנו דנים בו, וזהו איך העברית קמה. יותר נכון, איך היא קמה מחדש. אתם רואים, זה ציטוט מתוך דברי בן יהודה, בספר הגדול שלו, החלום ושברו, והוא מדבר על תחייה. תחיית ישראל ולשונו על אדמת אבות. קודם כל, אנא ראו שהתחייה איננה רק של הלשון, אלא היא תחייה כללית. ומה זו תחייה? את זה אנחנו מכירים בתור ביטוי עברי מקביל לרנסנס. כלומר, מה זה הרנסנס? זה לידה מחדש. וזאת הכוונה במילה תחייה. היה דבר מה שהיה חי בימי קדם, בדרך כלל מסתכלים על הימים ההם, כך באירופה נניח, כשהתחילה הרנסנס, אז העבר היה מפואר, היה ידוע שהוא מפואר, אבל לא הייתה שום כוונה שתהיה חזרה מדויקת לעבר. כשהם התחילו להעריץ את אלי יוון, לא הייתה להם שום כוונה להתחיל לעבוד את זאוס או מישהו אחר מהחבורה הזאת. זה לא היה זה. מסתכלים על העבר וממנו לוקחים את הדברים שטובים בעיניך היום, ולא שזה יהיה הכל. וכאן אני צריך באמת לומר מהי התחייה, אני רוצה להגדיר אותה באופן אחר מאשר היה מקובל לומר. כי תמיד נשאלת השאלה, אז מה הייתה העברית לפני זה? ופה אתם יכולים לשמוע הרבה דברים, למשל, לא, זה לא נכון שלא הייתה עברית חיה, היא הייתה חיה למחצה. ואחרים אומרים לו, היא הייתה מתה. לא, היא לא הייתה מתה לגמרי, היא הייתה מתה למחצה. וכל ההתעניינות הייתה, על מצב העברית לפני המועד הזה. ואילו בבלשנות, באמת בערך כ-50 או 60 שנה, התחילה התעניינות בבלשנות החברתית. זאת אומרת, מה התפקיד של השפה בתוך החברה? ופה היה מלובד שעשה דבר יפה מאוד, שמו היה פרגוסון. הוא דיבר על חברות שהן בדיגלסיה. בדיגלוסיה.
זה המילה מורכבת פה משתיים ושפות, זאת הכוונה או מילים. והכוונה היא שבאותה חברה, אותם האנשים משתמשים בשתי שפות שונות. כל אחת לצרכים שלה. ובדרך כלל הצרכים הם שפה אחת מדברים בה, בשפה אחרת כותבים. זאת היא הדיגלוסיה. אני יכול לומר מה זאת התחייה של העברית? זה כאשר החברה ביטלה את הדיגלוסיה ונהייתה בעלת שפה אחת. השפה האחת הזאת הייתה השפה העברית. בזה שאתם מסתכלים על התחייה וקדימה, לא מה שהיה לפני זה, נפטר את כל הבעיה של מה היה לפני זה, מה היה קודם, איך היהודים השתמשו בעברית יותר או פחות, ומה הם עשו את זה בכל מקרה. אם כן, ההגדרה באמת היא, אם ככה, קומו של דור שהעברית תהיה לו, זאת הייתה כוונתם, שפה יחידה, שפה אופפת קול. ההגדרה אופפת קול, הכוונה לכל הצרכים של התקשורת בלשון, אתה משתמש באותה שפה. זהו המצב החדש שבאמת איך הוא הוקם? הוא הוקם על ידי בתי ספר שנפתחו מחדש ביישוב החדש. אם היו כמה בתי ספר גם בערים שהם הלכו בעקבות בתי הספר ביישוב החדש, בכפרים, במושבות השונות, וגם הם התחילו ואחר כך זה נמשך, ואנחנו יודעים שזאת הייתה בהצלחה מלאה, שהשפה העברית נהייתה שפה אופפת קול, כלומר שפה יחידה. יכול להיות, אדם יכול גם לדעת עוד שפה, אבל השפה העיקרית שלו לפחות, או היחידה, היא השפה העברית. והיו הרבה טענות, עד היום הן נשמעות, נגד השימוש במילה תחייה. והטענה הראשונה הייתה, מה, זה השפה החדשה בכלל לא הייתה, היא לא זהה לשפה העתיקה. זה לא אותו דבר. וגם היה לזה הסבר, כי המורים הראשונים, בעצם זה לא הייתה שפתם. הם לימדו עברית לפי מה שהם למדו, העברית הכתובה, הם התחילו ללמד את תלמידיהם בשפה שהייתה בזמנו רק כתובה, לא היו מדברים בה, ולכן מן ההכרח היה שהייתה השפעה על השפה שדיברו בה, על העברית, זאת אומרת, על התחייה, גם על ידי שפות שהמורים דיברו בינם לפני כן, שזה היו השפות שלהם, ולכן זאת הייתה הטענה, למה השפה החדשה איננה כמו השפה העתיקה, כי הייתה כאן השפעה של השפות שהמורים ידעו. ועוד טענות, למשל, אני צריך להגיד לכם מה זה שפת פיג'ין. אלה הן שפות שנוצרו בלחץ חברתי, מתוך לחץ, מתוך אי אפשרות להתקשרות אחרת. הדוגמה הבולטת לעניין הזה הוא השפה שנוצרה בחוות הגדולות של ארצות הברית, עוד לפני שהיא הייתה ארצות הברית, כשהביאו שחורים מאפריקה שהם כמובן לא ידעו אנגלית, ובכל זאת בעל החווה רצה להסביר להם מה לעשות, איך הוא עשה את זה? בסופו של דבר הם נאלצו באין ברירה להבין מה שהבעל החווה אומר להם, מפני שאם לא היה, היו להם אנשים קשים. אבל היכולת שלהם לדבר הייתה כולה עשויה מתוך השפות שהם היו רגילים בהם, שפות האם שלהם מאפריקה. ולכן התוצאה הייתה שפה שקוראים לה בשם פיג'ין, זאת אומרת שפה שהיא באמת רק, כי היא לא אנגלית בכלל, היא גם לא שפה אחרת, היא שפה לעצמה וככה היא נוצרה. דוגמה אחרת יש שבאו סוחרים או מלאכים מאירופה לסין, ושוב הייתה אותה בעיה איך להתקשר. היה להם עניין, כמובן, לצורך התקשרות לענייני מסחר, לקלוט, למכור, להביא ולקחת. ונוצרו שפות פיג'ין גם לאורך הנמלים של סין. ואני אחר כך אגיד לכם על זה, זו היו הטענות, שגם עברית
חדשה היא שפה מהסוג הזה, שפת פיג'ין. עוד אדם אחר, פה בתל אביב, עמית של חוודאי, שלמה ישראל, שהוא בלשן באוניברסיטה של תל אביב, ועוסק הרבה מאוד בלשון, והוא, במה שהוא כתב, הוא נמנע מלהשתמש במילה תחייה. זה לא כל כך לפי האופנה. להגיד תחייה, כשיש טענות כל כך קשות מצד חברים שלו, אז הוא קרא לזה בשם התהוות. מה זה התהוות? לא אמרת כלום. לא אמרת איך זה נוצר. לא שמת לב אם זאת הייתה תחייה של הלשון העתיקה או מישהו ימציא משהו חדש. זה כביכול שם ניטרלי, וזה לא מתאים כשאתה עוסק בדבר להתחמק מהקביעה מה זה. ועוד דבר אחד, יש לפחות אדם אחד וגם עוד אחרים שאומרים, מה פתאום עברית? זה לא שייך לעברית. זאת ישראלית. אמנם נכון שיש איזו שפה עתיקה שקוראים לה עברית, והיא קצת דומה, יש כמה דברים, אבל זאת ישראלית, זה מין שפה אחרת. מה שבאמת אפשר לומר שזה שוב מאותה סיבה, ישראלית זה לא תחייה של העברית העתיקה, אלא זה משהו אחר. אלה היו הטענות, ואני רוצה לענות עליהן ולומר ככה. דבר ראשון, האם זאת באמת שפה אחרת? אז קודם כל, מחיי הלשון היה ברור להם שהם מלמדים ומדברים בשפה העתיקה. עד כמה הם הצליחו, אי אפשר לדעת. נאמר, אנחנו יכולים לבדוק את זה לחוד. אבל עצם האמונה שלהם והכוונה שלהם הייתה ברורה מאוד, לחדש את השפה הכתובה ולהפוך אותה לשפה מדוברת. פה אני עכשיו רוצה לטעון, שאני צריך להסביר את זה, שעקרונות השפה העברית העתיקה לא השתנו. רק כמה מהביצועים של העקרונות האלה באמת השתנו. וזה צריך לומר ככה, מקובל, ידוע, במדע יש באמת שני מונחים שצריך להתבונן בהם. האחד נקרא בשם קבוצה של מונחים תיאורטיים, והשנייה היא קבוצה של מונחים תצפיתיים. כשאתה מתבונן במשהו, אתה קורא לתופעה הזאת בשם כלשהו, אתה משתמש במונח תצפיתי, כי רצית להראות מה ראית בדיוק. וכשאתה מדבר על התופעה באופן כללי, ואתה רוצה לדבר מה המשותף בין כל הביצועים השונים של החלק הזה, אז אלה הם מונחים תיאורטיים. ואני רוצה להדגים את זה בדוגמה די פשוטה. תסתכלו בבקשה. הנה יש לפנינו הרבה ביצועים של הספרה 2. עכשיו תארו לעצמכם, שיבוא איזה חוצן ממאדים או מכוכב אחר, אולי ממערכת שמש אחרת, הוא יסתכל על זה. האם הוא יבין שבכל אלה יש פה 11 תמניות של הספרה 2 שהן כולן מכוונות לאותו דבר? ספק אם הוא יבין. תיקחו למשל אפילו את השתי הראשונות מצד שמאל, 20 ו-25, תראו את השתיים של 20, את השתיים של 25, אפשר לומר שזה דומה? אפשר לומר שאותה הכוונה ישנה כאן? אם כן, מה מתברר? כל אלה הם ביצועים, אתה יכול למדוד אותם, אתה יכול לראות את הגודל שלהם, אתה יכול לומר לאן מתפשטים, בדיוק את כל הכיוון של כל קו שישנו כאן, אבל הם שונים זה מזה. ובכל זאת הם כולם מביעים את אותה הכוונה. המונח התיאורטי של שתיים לא רואים אותו פה. לכל מונח תיאורטי, כאשר הוא מתבצע, נוספים עוד תכונות, לא רק התכונות המהותיות שלו שהן חייבות להיות, אלא גם עוד תכונות נוספות. למשל, אם אתם מסתכלים על האור, תודה רבה יוסי. אם אתם מסתכלים על נניח על השתיים, נניח הראשון במספר 20, אתם רואים שיש פה עיגולים, יש פה קווים מפותלים, ואילו אני יודע, ב-23 זה בכלל הרבה יותר פשוט. אז אפשר לומר כך, בכל זאת יש כמה תכונות שהן משותפות לכל
ספרה שתיים שישנה כאן. ואני רוצה לומר לכם מהו, אני לא רוצה שנעשה מזה יותר מדי זמן, אבל זה אפשר לומר ככה, יש קו אלכסוני שעובר מלמעלה מצד ימין למטה לצד שמאל. הקו הזה לפעמים הוא קצת מעוגל, כלומר כשאני אומר קו זה לא כוונה לקו גיאומטרי, אלא לכיוון של משיכת העת. ויש בחלק העליון יש עיגול קטן או חלק מעיגול, חלק ממעגל שהוא פונה שמאלה, והוא או שהוא ארוך או שהוא קצר, לא כל כך חשוב, זאת תכונה מהותית שלו. ותכונה שלישית היא שהקו שיורד באלכסון פונה לצד ימין, לא לצד אחר, דווקא לצד ימין. והדוגמה היא ברורה, כלומר אמרתי לכם, כל מה שאנחנו רואים פה אתה יכול לדבר עליהם במובן מונחים תצפיתיים, לתאר כל ספרה לחוד, אתה יכול לדבר על זה גם בתור מונח תיאורטי שהוא אחד לכולם, וזאת היא הספרה שתיים, שיכולה, יש בה תכונות מהותיות, אלה שאני דיברתי עליהן, ויש בהן גם תכונות נוספות. הנה כאן יש שלוש תכונות שבערך אמרתי להן, שהן התכונות המהותיות של הספרה. ותראו את הדוגמאות שישנן שם למטה, כל אחת בהן איננה יכולה להיות הספרה שתיים, מכיוון שמשהו מהתכונות המהותיות איננו קיים בה. אבל מה שמתברר זה עוד שתמיד בביצוע יש גם תכונות נלוות. עכשיו אני אומר לכם, זה לא שייך רק למספרים, וזה לא שייך רק לבלשנות, כפי שאחר כך אני אגיד לכם, אלא זה הדבר כללי לגבי כל התופעות שבעולם, ופה נתתי דוגמה של שלוש מילים שאנחנו מכירים, שולחן, חלון ואולם, למשל, אפילו חלונות יש לנו פה בחדר, כל השאר יש, לא רואים את זה? זה בסדר? למטה, התחתות, זה קצת נמוך, אני מצטער. אז יש הרבה ביצועים לשולחן, אבל יש לו כמה תכונות מהותיות שלא נתכנס אליהן. אבל כל הביצועים שלו מכילים את התכונות המהותיות, ותמיד בכל אחד מהם יש עוד תכונות נלוות. רבותיי, זה מה שאני רוצה לומר לכם, פרט חשוב מאוד בבלשנות, ובזה אנחנו רק נסיים את החלק הבלשני. המושגים פונמות והגאים, שאיתמר הזכיר אותם, ואני שמח בזה, הם בעצם בנויים על פי אותו עיקרון. כשאתה לוקח את התכונות המהותיות של הגה, שיש לו משמעות מסוימת, אוסף התכונות המהותיות זאת היא הפונמה. אבל כל הגה, כל פונמה כשהיא מתבצעת, היא נשמעת בתור כל התכונות המהותיות חייבות להיות בה, אבל יש תמיד תכונות נלוות, אני לא רוצה להדגים, אבל זה, אתם יכולים לשמוע מבטאים שונים, שאנחנו מבינים אותם, אפילו אם מישהו מדבר במבטא זר, אתה עוד מבין אותו. התכונות המהותיות שלו הוא שומר, אם הוא חורג מהתכונות המהותיות, כבר לא אי אפשר להבין אותו. אבל מלבד התכונות המהותיות, יש תמיד גם תכונות נלוות בכל מה שאדם מדבר. ספיר היה אומר, היה מדבר, היה ולשון, ולשון מיוחדת. הלמד שלו משמיע במין צורה מוזרה מאוד, אבל עדיין היית שומע, זה חלק מהתכונות המהותיות. כן. עכשיו, מה זאת אומרת, כשאתה אומר, השפה השתנתה, אז אפשר לומר ככה, כל הביצועים בשפה הם בגדר התכונות הנלוות. אם חלו שינויים, חלו שינויים בתכונות הנלוות. לא בתכונות המהותיות. כמעט ולא. רוב התכונות המהותיות שיש בשפה העברית העתיקה קיימות גם בביצועים. אפילו אם לא ביטאת את זה כמו שנניח דרשו ממך לבטא, זה לא משנה. הן כולם בעצם קיימות, וזאת הסיבה שאי אפשר לומר שזאת היא שפה חדשה. עכשיו כמובן דיברנו על הדיגלוסיה. אני הזכרתי לכם את הדיגלוסיה, שזה היה המצב הקודם של השפה העברית, לפני שהיא נהפכה לשפה עופפת קול. הדבר הידוע ביותר זה הדיגלוסיה בימי הביניים.
אחרי שהאימפריה הרומית שקעה, עדיין מאות שנים הוסיפו בכל אירופה לכתוב לטינית. כל מה שהם כתבו, כתבו באותיות לטיניות. לא באותיות לטיניות, בשפה הלטינית, סליחה. כמובן. ומה קרה אחר כך? אחר כך מישהו היה בעל תעוזה והחליט לכתוב כמו שהוא מדבר. זה היה ששפות הדיבור החלו להיכתב. הראשון שהתחיל בזה, ככל שאני יודע, אני לא היסטוריון, אבל את הדבר הזה התעניינתי בו, זה היה דנטה אליגרי, שהוא כתב את הקומדיה האלוהית בשפת הדיבור של עירו או של חבל הארץ שלו, טוסקנה. הוא התחיל לכתוב וכל העולם המלומד והמכובד עוד לא הייתה איטליה, אבל נניח בחצי האי הפניני, כולם צעקו איזה בור ועם הארץ, איך הוא יכול בשפת העיקרים הבורים, הוא הלך וכתב דבר כל כך יפה כמו הקומדיה האלוהית. וכך נעשו שפות חדשות. כך קמה הצרפתית והספרדית, הרומנית, כבר היה התיישבות רבה של חיילים רומאים ברומניה, והם לקחו להם נשים מבנות המקום, אז אתם יכולים לתאר לעצמכם גם כן שחלו שינויים בשפה של הדור השני שהיה להם. לא נתעסק בזה, אבל מעניין מה קורה בשיטות הלימוד של שפה בחברה של דיגלוסיה. זה יותר מוכן. זאת היא השאלה הגדולה. איך אתה יכול ללמד שפה את הילדים, שפה שהוא לא מדבר בה, הוא לא מבין אותה, ואתה דורש ממנו עכשיו לכתוב ולקרוא. אז נוצרו כל מיני שיטות שהן רובן מבוססות על דבר אחד, על לימוד בעל פה. אתה שומע מילה, אומרים לך, הנה כך כותבים את המילה, תקשיב היטב, כך כותבים אותה, תזכור איך כותבים, כי אין לזה שום קשר למה שאתה יודע לדבר. זה משהו לגמרי אחר. זאת היא הדיגלוסיה שהייתה, והחברות נגאלו ויצאו לתחייה על ידי זה שאת שפות הדיבור התחילו לכתוב, ולא להסתפק בשפה הכתובה שאתה לא יודע אותה, אתה לא מבין אותה, צריך לשנן בעל פה, ללמוד כל דבר. מכאן אגב, אני חושב, ולא הצניעות לומר לכם ש... נאמר ככה, הגעגועים של הרבה אנשים בדורות גבוהים, נאמר, מה קרה להם, איך זה לא מלמדים בעל פה. פעם אבותינו היו לומדים בעל פה בלי סוף, זה וזה ידע את כל וירגיליוס בעל פה, וזה שמע את כל השירה של פלוני ואלמוני. כי זאת הייתה הדרך, אתה לא יכול ללמד שפה שאינך מבין אותה, והיא לא שפה שלך, אתה לא יכול ללמד בדרך אחרת של הבנה. ההבנה מגיעה באיחור ולא תמיד מגיעה כל ההבנה. ופה אני צריך לומר לכם שיש גם תופעה מודרנית, וזאת היא הדיגלוסיה בארצות ערב. כי גם כאן יש מצב של שפה ספרותית. האמת היא שמדובר פה ארצות ערב, אני הייתי זהיר. לא אמרתי ארצות דוברות ערבית, כי זאת בכלל פשוט לא נכון. הן לא דוברות ערבית. אלה שפות כותבות ערבית, כי זאת היא השפה הכתובה שהיא באמת מקובלת בכל המקומות האלה. אבל לא מדברים בשפות שונות זו מזו, זאת היא השפה הערבית המדוברת, השפות הערביות המדוברות. אני רוצה להראות לכם דוגמה כמה זה קשה. תרשו לי להראות לכם שקף קצת שונה. ערבית מדוברת שהפכה לשפה. תכף אני אגיד לכם מה זה. אלמרה. מישהו יודע מה זה אלמרה? מי שיודע קצת ערבית מכיר את המילה הזאת. זאת היא האישה. אל כלב. הכלב. מריד. זה אדם חולה. מריד. כל מי שיודע קצת ערבית מדוברת מכיר את המילים האלה. טוויל. טוויל זה גבוה. סליחה, טוויל זה מי שנהרג. מקטול. לא, מקטול. וזה, כן. תתפלו לשמוע ממה זה. זה ספר לימוד לשפה המלטזית.
אבל טעית. כן? אתה מכיר את זה, דן? יופי, אני שמח לשמוע. טוב, כל מי שיודע קצת ערבית מדוברת יכול בקלות מרובה לקחת ספר של מלטה, שהוא כולו כתוב באותיות לטיניות. יש כמובן הרבה עוד מאוד מילים איטלקיות ואנגליות שנכנסו בשימוש. זה כמובן. אני בזמנו הייתי, ביליתי באפריקה זמן מה, ושם היו במחנה שלנו, היו בני המקום באים לנקות. ואז כך שיכולתי להקשיב ולשמוע את השפה שהם מדברים. יש דבר נהדר בסוהילי, כל העברות פתוחות, כל עברה מסתיימת בתנועה. חוץ ממילה סוהילית אחת. איך קוראים למילה מטטה בסוהילי? ברש. אז כמובן נכנסות תמיד מילים זרות משפה לשפה, בזה אין מה להתפלא. וגם במלטאית יש דברים כאלה. מוטה, אבל הצרה היא בדבר הזה, בחינוך שמקבלים אנשים שכותבים בערבית והבוגרים שלהם, העיתונים שלהם כתובים בשפה כתובה, ואתה יכול לקרוא עיתון מאלג'יר, כאילו קראת את זה מביירות, כאילו זה אותו דבר. אני זוכר את עצמי פעם שהייתי באנגליה באיזה מקום נידח, לא יכולתי לשמוע עברית משום איש בסביבה, וכל כך רציתי, קניתי רדיו בשביל לשמוע משהו אולי שאפשר לשמוע. זה היה רק בגלים בינוניים, כמה שחיפשתי לא מצאתי עברית, אבל פתאום מצאתי ערבית. מאין הערבית הזאת הייתה? חדשות בערבית, כאילו אני בבית, שומע רדיו מאמן, אני יודע מה, אז זה היה מאלג'יר. זו אותה השפה הספרותית. אבל אם אתה תראה את זה בשפה המדוברת, אנשים לא יוכלו להבין מה שבמערב, במערב אפריקה מדברים ערבית, אתה צריך להסתגל יפה מאוד כדי לדעת מה זה. אבל כשבאים ללמד ערבית, מלמדים את השפה הזרה ומציגים אותה כאילו היא שפתם של הילדים. הנה למשל דוגמה. תראו, המילה תנן, פירושו בערבית, מדוברת שניים. הילד מכיר את המילה תנן, בוודאי. כשהוא בא ללמוד, אז כותבים לו, אני לא רציתי לכתוב את זה באותיות ערביות, כותבים לו את המילה שבערבית ספרותית, שהיא אתנייני. אתנייני, ואומרים לו, זה תנן. אז איך הוא יכול להבין שמהכתוב אתנייני צריך לקרוא תנן? זה בלתי אפשרי. וזאת היא הסיבה, אני חושב, המרכזית לקושי הגדול ללמד ילדים את מה שנקרא את שפת האם שלהם, שזה כביכול שפת האם שלהם, כי זאת ערבית ספרותית ולא ערבית שהם מדברים בה. כמובן אי אפשר לזהות מילים. אני רוצה להראות לכם לרגע אחד איך, מה קורה ללימוד, איך לומדים לקרוא. כל הבעיה של הקריאה היא לזהות את הסימן הכתוב לצליל מוכר. צליל שאתה מכיר אותו, ראית עכשיו איך מסמנים אותו. אז למשל האות מם, במלח, מפתח, מפקד, מטבח, כל אלה, כל האות מם באדומה מסמנת את הצליל מם. האם אתה יכול להראות שאתנייני שומעים אותו בתור תנן? אין שום אפשרות. זה לא ניתן. פשוט לא ניתן, וזה חבל. ואז התוצאה היא שלומדים בעל פה. שינון ללא עילות של הבנה. תשמעו, אם יש לי פנאי לרגע, אני אספר לכם משהו. לימדתי באוניברסיטה העברית קורס בשם סגנון, סגנון עברי. והשיעורים האלה היו בדרך כלל ניתנים לתלמידי שנה א', והנה היה תלמיד אחד, אני זוכר אותו, מכפר קטן בגליל העליון, בחור שלמד בבית ספר ערבי, והוא בבחינה, הייתה בחינה בסוף השנה, וראיתי שהחלק הראשון היה גרוע מאוד, הוא לא הצליח בו, אבל החלק השני והשלישי, שזה המשך השנה, שליש ב' ושליש ג', היה לא רע. היה לי חבל לתת לו בחינה נוספת על הכל, כדי שהוא הצליח בחלק.
אז קראתי לו ואמרתי לו, תשמע, אתה בחלק הראשון, אתה, הרבה מאוד דברים לא היו בסדר. יש לי רשימות מלאות על זה, אני אתן לך, תלמד אותם, וכשתהיה מוכן, אני אבחן אותך בעל פה. זה יהיה במקום הציון, תהיה לך השלמה. הבחור הזה בא כל בוקר, לקח ממני את, את המחברת שלי, ששם היו הדברים כולם כתובים, וכל בוקר היה מחזיר את זה אחרי הצהריים, ובסוף השבוע או בשבוע שאחריו הוא בא, מה? אני מוכן. אז אמרתי לו, אתה מוכן כבר להיבחר? הוא אומר, כן, עזבי, ישבנו. שאלתי אותו שאלה, מצוין, הוא עונה יפה מאוד. שאלתי אותו עוד שאלה, בסדר. שאלתי אותו עוד שאלה, הוא חושב, חושב, רק תתחיל לי. אז אתם מבינים, מבית הספר כך הוא היה רגיל. כי אי אפשר. כשהשפה היא לא שפה שלך, אתה לא יכול ללמוד, אתה לא יכול להגיע לידי הבנה מלאה. ולכן רק המצטיינים ביותר באמת מגיעים מאלה שלמדו בבתי הספר הרביעיים, יכולים להגיע ליכולת אינטלקטואלית שאנחנו היינו רוצים אותה. רבותיי, עכשיו באמת, סליחה, משהו פה התבלבל. סליחה. כן. אז בעצם זאת גם הסיבה מדוע הוראת הערבית נכשלה בבתי הספר העבריים. התחילו ללמד את השפה הכתובה. מה אתה יכול לעשות בה? בקושי רב אתה יכול להקשיב לפעמים לתוכניות רדיו. לא כולן. אין מה לעשות בשפה הזאת. אי אפשר לדבר בה, אף אחד לא יבין אותך. יש סיפור של הלכו שני סטודנטים אחרי 67 לכפר בצפון ירושלים והתחילו לדבר עם הילדים. אז הילד הראשון שפנו אליו אמר, בערפיש עברני, אני לא יודע עברית. כי הם דיברו איתו כמובן במה שהם למדו ערבית, שזאת הייתה שפה ספרותית. והילד לא יכול להבין אותה. עכשיו מה שהתברר, איך הבלשלות באמת התפתחה, על ידי זה שהתגלו שפות ללא כתב. זה היה באפריקה, זה היה בין שבטי האינדיאנים, שרובם הגדול דיברו, הייתה להם שפה ברורה מאוד, הייתה להם גם ספרות בעל פה, כי ידעו לספר סיפורים יפים, בייחוד זקני השבט תמיד אוהבים לספר דברים יפים מאוד, ובעצם אין להם שום כתב. אז הבלשנים בכלל בהתחלה לא תפסו מה קורה פה, איך זה יכול להיות? בלי כתב והם מגיעים להישגים כאלה. מלבד זה הייתה גם שאלה גדולה מאוד, מפני שאחת המטרות שהשתמשו בבלשנות הייתה לנצר את עובדי האלילים. אתה לא יכול לנצר בלי שיהיו לך ספרים שהם כתובים, איך תכתוב אותם? אז התחילו ללמוד את השפות המדוברות האלה ולסגל להן כתב בדרך כלל באותיות לטיניות וככה התחילו לפרסם גם חלקים של ספר התנ״ך, הברית החדשה, כדי שעובדי האלילים יוכלו לקרוא משהו. אבל הדבר הזה נתן דחיפה לבלשנות בכיוון אחר, מפני שאמרו רגע אחד, אם יש שפות ללא כתב, מה קורה בדיבור של השפות שיש להן כתב? ואז התחילו להתעניין בדיאלקטים המדוברים של שפות כמו גרמנית וצרפתית וכל שפות אירופה, התחילו להתעניין פתאום בדיאלקטים. מה הדיאלקט? זה רק דבר שאתה מדבר בו, אתה לא כותב אותו. וכך בעצם אפשר לומר שנוצרו שני מדעים, שתי שיטות מדע נפרדות, שאחת מהן היא פילולוגיה, זאת היא הדרך הישנה שהיא כבר הייתה בת מאות שנים, שרואים דברים בכתב ומנסים להבין מה שם, לקחת את הדקדוק שלהם, לבדוק אותו מחדש לפי הנתונים וכך הלאה. ושיטות חדשות של שפות מדוברות. כמובן הן משפיעות זו לזו, אבל אי אפשר שלא להבחין בין פילולוגיה ובין בלשנות. כמובן זאת שאלה שמיד מנקרת, מה אנחנו עושים בעברית? צריך לעסוק בזה בדיון פילולוגי או בדיון בלשני. הן משפיעות זו על זו, אין שום ספק, אבל הבעיה היא בעיה. בוטה, אם נחזור על מה שיש כאן,
אתם רואים, אני כבר אמרתי לכם את שני הדברים הראשונים. ופה יש עוד לומר שבאים שינויים בשפה לא רק מבפנים, כי זה קורה הרבה מאוד, יש צורך בביטויים חדשים, מבעים שלא היו קודם, אלא גם יש השפעות של שפות זרות, וזה חל בכל שפה. זה לא רק על העברית המתחיה, ותחיית העברית חל, זה חל בכל השפות. זה חל על רוסית ועל גרמנית ועל צרפתית, כמו שזה חל על כל שפה אחרת, כמו על עברית. וזה כמובן, זה נגד הרעיון של פיג'ין, שכאילו זה לא היה שום לחץ חברתי או מסחרי כדי שיתחילו לדבר עברית. היה רצון לחדש את העברית. וזה אנחנו תכף ומיד נראה בהמשך. המילה היא לא כדאי לומר. אם אתה אומר עברית ישראלית, אז אתה לא מנסה להתחמק ולומר, כן, זה ישראלית, אמנם יש איזו שפה שהיא קצת קרובה לה, אבל זה לא זה. זה לא, כמובן לא. ואל נשכח את זה שהדחייה מכוונת להרבה מאוד שינויים, שינוי פני החברה, ותראו שדבר שזה התוצאה של מרידה במצב הקיים. אני לא דיברתי איתכם על זה, אם יהיה לנו פנאי בסוף, אני אראה לכם כמה פנינים מהתקופה הזאת. עכשיו רבותיי, אני רוצה לומר לכם על כל מיני דברים תפלים שנכנסו לגבי דחייה. הדבר הראשון זה שקישרו את דחיית הלשון בשיטת הוראה בשם עברית בעברית, שהיא תולדה של שיטה שנולדה בצרפת, והם אמרו בצדק רב, יפה מאוד, צריך ללמד שפה זרה כמו שילד קטן לומד. מדברים איתו, מראים לו, עושים לו תנועות, ואז הוא לומד את השפה השנייה. חלק מהשיטה הזאת אמרה, דקדוק זה לא עניין ללמד אותו לפיהם, כי פעם היו מלמדים שפות על זה שנותנים טבלאות שלמות של נטיות, ואומרים לילד, תלמד את זה, תלמד בעל פה את הנטיות. וכמובן זה, אין לזה קשר. כל העניין הזה ממש לא נוגע לתחיית הלשון, לולא היה ספר אחד שיצא לפני כמה שנים, לפי האופנה החדשה, לבטל את פעולו של בן יהודה, והספר נקרא בשם שלושה שקדמו לבן יהודה. אני נבהלתי לראות את זה. מה קרה בספר? שלושה אנשים שהתחילו ללמד עברית בשיטת הגישה הישירה. אין לזה שום קשר לתחייה. זה משהו לגמרי אחר. כן. עכשיו, עוד סיפור אחד, שדחיית הלשון פירושה הרחבת הלשון. יש לך אוצר מילים יותר גדול. אבל זה כמובן, זה לא נכון, בכל שפה זה קורה מההתחלה עד הסוף, גם במצב של דיגלוסיה נוספות מילים, ובאתי פה דוגמה, ואני מדבר על ספר בשם דחיית העברית ודחיית הערבית הספרותית. הספר הזה כתב אותו יהושע בלאו, שהיה עורך לשוננו במשך הרבה שנים, והעמדת דבר כנגד דבר היא למעשה חסרת כל משמעות, היא לא נכונה. לא קרה שום חברה ערבית שהתחילו לדבר בשפה הספרותית. לא היה דבר כזה. אז איך אתה יכול לדבר פה על דחיית הערבית הספרותית? כוונתו הייתה שגם בעברית נוספו הרבה מילים חדשות וגם בערבית נוספו הרבה מילים חדשות. אפשר היה להוסיף לזה ודחיית הרוסית, מפני שגם ברוסית נוספו המון מילים חדשות. ולא, שלא לדבר על, אני יודע, על גרמנית, שהרבה מאוד מילים חדשות, אפילו עם מילים שהומצאו כתוצאה ממציאות של שפה אחרת, בכל זאת זה היו מילים חדשות. זה איננו סימן היכר לדחייה. טענה אחרת הייתה שדיברו עברית בארץ ישראל לפני התחייה, וזה מעניין מאוד, מי שעשה את המחקר הזה היה חוקר וולשי. בוולס הם מעוניינים מאוד בעניין של חידוש שפה, ובשבילם תחיית העברית היא דבר שהם שואפים אליו בכל לב, כיוון שהאנגלית הורסת אצלם הרבה מאוד. אמנם מדברים וולשית, אתה תלך בכפר וולשית, כולם ידברו אנגלית, וולשית,
כולם, אני פעם הרציתי אצלם באוניברסיטה, והתנצלתי שאני לא מדבר וולשית איתם אלא אנגלית, כי אני לא יודע וולשית. אבל כשהם שאלו שאלות, כולם עד אחד שואלים את השאלה בוולשית, ואחר כך מתרגמים את זה בשבילי לאנגלית. לא היה דבר אחר. כל אחד ואחד מבין השואלים. אבל בכל אופן, החוקר הזה טען, זה חלק מתוך הספר שלו, שהיהודים יודעים עברית יותר מאשר כל שפה אחרת. זה היה באמת חשוד. הוא לקח את המחקר שלו בעיקר מספרי זיכרונות של, של שליחים שונים או קונסולים בארץ ישראל. וזה פרשה מעניינת כי היא פשוט לא נכונה. אני הבאתי כאן כמה דוגמות. למשל, התחתונה בבית הספר למלאכה למדו 30 תלמידים, האשכנזים בחדר מיוחד לעצמם ובשפתם המדוברת, והספרדים בחדר מיוחד ובשפתם המדוברת. אתה יכול לראות את זה בספרי זיכרונות ובעיתונים, בכל מקום. יש לי, תודה רבה. תודה רבה, יופי. אבל ההוכחה הכי יפה אני רוצה לספר לכם. בית המטבחיים בירושלים היה של העדה הספרדית במשך הרבה שנים. למה זה היה חשוב? כיוון שגם המוסלמים רשאים לאכול משחיטה יהודית, אם השוחט הוא מאמין באלוהים, ואם הוא צאצא אמיתי של אברהם, יצחק ויעקב. אם שני התנאים האלה מתקיימים בשוחט, אז אפשר לאכול מהשחיטה שלו. וזה כמובן היה יתרון גדול לבית המטבחיים הזה, מפני שאפשר למכור את הבשר לכולם, לא רק ליהודים. עכשיו, האשכנזים רצו גם כן בית מטבחיים, והם היו צריכים להוכיח שהם בדיוק כמו הספרדים. והם אמרו, הנה, כל היהודים, כולנו בני ישראל, בן יצחק, בן אברהם, כולנו, וכולנו מאמינים באחדות הבורא, כמובן, זה אני דילגתי על החלק הזה. אבל הם לא יכלו להעלים את העובדה הברורה. ההבדל בשפותינו מדוברות היא רק באשר אבותינו הוגלו לארץ אשכנז, ואבותיהם הוגלו לארץ ספרד. אי אפשר היה להכחיש את העובדה הזאת. הפכה הטורקי יכול להקשיב ולשמוע על זה שפה אחרת, וכל הפקידים שלו הערבים בוודאי מכירים את זה. אי אפשר היה להעלים את העובדה שזה שפות אחרות. לכן המדובר הוא לא שהיהודים יודעים שמדברים עברית, אלא שהם מסוגלים לדבר. ופה אני צריך לומר לכם, זה דבר ידוע, כשאין ברירה נזכרים בדברים לא ידועים. היה סיפור במלחמת העולם השנייה, שאני זוכר אותו, טייס גרמני, מטוסו נפגע מעל צפון אנגליה. הוא הצליח לצנוח, המטוס הלך לאיבוד, והוא ירד באיזה שדה, הוא לא יודע איפה, הוא חיפש לאן ללכת, הוא מצא איזה בית, דפק על הדלת, פתחה לו אישה אנגליה, ומה קרה? היא לא ידעה גרמנית, הוא לא ידעה אנגלית. אז מה קרה ביניהם? הם דיברו לטינית. זאת אומרת, הם היו מסוגלים לדבר זה עם זה על ידי שפה כתובה כלשהי שכל אחד מהם ידע. אז זאת, זה מה שקורה. עכשיו, תכונה נוספת היא שהתחייה התרחשה רק בארץ ישראל, וזה מובן מאליו, אין בשום מקום אפשרות ליצור חברה עברית ללא דיגלוסיה. זה לא יכול להיות, כי בכל ארץ קיימת, בכל ארץ אירופית או בכל ארץ אחרת, יש שפה שהיא שפת המדינה. ולכן זה לא יכול היה להיות. זה אולי יכול היה להיות לילדים צעירים לתקופה קצרה, כמו למשל בגן ילדים. ובאמת הגן הראשון, שהוא רק היה גן ילדים, לילדים קטנים, הוא נוצר בחוץ לארץ רק ב-1909, זאת אומרת 20 שנה אחרי שבבתי ספר עבריים כבר היו, והיו כבר בוגרים בני נאמר 25 או 26, והם כבר דיברו עברית בתור לשון יומיומית שלהם. וזאת שאלה מעניינת, ממתי שימשה העברית ללא דיגלוסיה?
אתם תכף תראו מדוע זה באמת נהפך לדבר חשוב, אפילו פוליטי חשוב. בספר הלבן שהוציאו האנגלים ב-22, הנה אומר ככה, בשניים ובשלושת הדורות האחרונים חזרו היהודים והקימו בפלסטינה חברה מונה עתה 80,000 נפש. חברה זו יש לה מוסדות פוליטיים משלה, מהלך החיים שלה מתנהל בעברית כלשון מדוברת, ועיתונות עברית מספקת את צרכיה. יש לה חיים אינטלקטואליים ברורים, חברה זו היא למעשה חברה בעלת קווי אופי של לאום. הנה העדות הזאת מעניינת מ-22, אבל זה כבר קדמו לזה ימים אחרים. למשל, כשאלנבי כבש ירושלים, הוא עמד על מדרגות מגדל דוד, ודיבר אל העם שעמד למטה, הוא דיבר אנגלית, אבל חילקו כרוזים לכל מי שהיה שם. הכרוזים היו מודפסים משני הצדדים. מצד אחד הייתה אנגלית, צרפתית ואיטלקית, שפות המנצחים. מצד שני, ארבע שפות, עברית למעלה, ערבית, יוונית ורוסית. הסדר מעניין מאוד. היה ברור לאנגלים, לכובשים את הארץ, שצריך לפנות אל העם בשפתו. בשפתו, השפה המרכזית שאתה יכלו לעלות על הדעת הייתה עברית. זה היה למעלה, אני הבאתי איתה רק את שני הדברים העליונים, שלמעלה היה, למעלה זה היה צו של מצב מלחמה, ופה הכל כתוב בערבית, על ידי אדמונד, משמו היימן, וכך הלאה. אבל רבותיי, ב-1906, תראו מה שכתוב בעיתון. הייתה כבר רכבת בין ירושלים ויפו. ואחד הכתבים מספר על מסעו, וזה מה שהוא אומר, משכו עליהם את עיניי שני צעירים, מדברים צרפתית. כשפגשו במבטנו על הרגע, החלו לדבר עברית, והעברית שלהם קינטי, זו הייתה יפה באמת. זאת הייתה שפת הילדים האלה ב-1906. ויש עוד משהו עוד יותר מעניין, זה בן גוריון, מה בן גוריון כתב ב-1906, במכתב לאביו. הוא ביקר בבית חרושת לשמן, ואומר, שם ראיתי שפה עברית חיה, לא אותה השפה החיה של דוברי עברית שלנו, המתרגמים את מחשבותיהם הז'רגוניות לעברית, שהמלאכותיות נודפת מכל מילה, אלא ראיתי פה אנשים ששפתם המדוברת, שפת הגיונם ושיחם, היא השפה העברית. ויש שם משרת ערבי מלצר במטבח של בית החרושת, והוא מדבר עברית חיה, צחה. לא יכולתי להאמין כי הצלצול העברי החי, הטהור, השוטף, יוצא מפי עלי. והדובר העברי הזה אינו יודע אפילו אות אחת בעברית. שפה מדוברת. אפילו אות אחת בעברית איננה, אבל היא קיימת. רבותיי, פרק קצר שאני לא אעריך בו הרבה, זה תמיד השאלה, מה פתאום, איך זה קרה? איך זה קרה שרצו לחדש את השפה העברית העתיקה ולהפוך אותה לשפת דיבור, לבטל את הדיגלוסיה שהייתה מצויה בחברה היהודית? אז אפשר לדבר על שלוש קבוצות ואני אדבר על כל אחת לחוד. מה הייתה ההזדמנות שאפשרה את התחייה? באיזו מידה העברית יכלה לשמש אותה? ואיך התעורר הרצון לעשות את זה? אז ההזדמנות הייתה שלא הייתה שפה לאומית של הארץ. טורקית הייתה שפת השלטון, אבל אנשים לא ידעו טורקית. מי שרצה להתקבל בתור פקיד בממשלה, היה צריך להיבחן בטורקית, בחינה חפיפה, כלשהי, העיקר לעבור אותה, ואז הוא יכול להיות זה. אף אחד לא דיבר טורקית. ערבית ספרותית? כן. האימאם היה קורא, או בזמן התפילה, היו משמיעים את הערבית הספרותית. אף אחד לא מבין מה זה. מדברים ערבית ספרותית. והערבית המדוברת? איזה שפה בזויה, נקלה, ערבית מקולקלת, שלא צריך להאזין לה. היא פשוט לא טובה. זו הייתה הדעה על הערבית המדוברת. שאגב, היא נפוצה גם היום. לצערי הרב, ועובדה שעדיין לא קם אדם דובר ערבית ואמר, נמאס לי לכתוב כל הימים בערבית ספרותית, אני אתחיל לכתוב ככה. עוד לא קם דבר כזה. היו ניסיונות כאלה,
הייתה קבוצה של דוברי ערבית בלבנון, שפרסם, אני חושב גם כתב עת, פרסם בעיקר שירים, שירים בערבית מדוברת. והיה עוד מרכז אחד, וזה היה באלג'יר. באלג'יר, לפני שבאו המהפכה המוסלמית, שהרסה את כל הדברים האלה, והאנשים האלה נעלמו מאלג'יר, ורובם גם נעלמו מהעולם. אני עוד פגשתי אחד כזה שהיה באנגליה, גולה מאלג'יר, ולא היה לו, לא היו לו אשליות מה יהיה באלג'יר. עכשיו, הדבר השני הוא הנסיגות של העברית. כיוון שלא הייתה שפה לאומית בארץ, אז מי שהכיר את השפה העברית הכתובה, מתברר שהיא יכולה לשמש לשון תקשורת בין מי שלא יודע את השפה המדוברת שלו. למשל, אם הוא ספרדי והוא נזדמן בין אשכנזים, הם לא יכולים לדבר בשפות המדוברות כי הם לא מכירים אותן זו מזו. אבל הם יכולים להתקשר על ידי ידיעת השפה הכתובה, כמו הטייס הגרמני בצפון אנגליה. זה בדיוק אותו דבר היה. ושפשוט מאליה, מכיוון שגרו יהודים בסמוך זה לזה, שדיברו ספרדית או דיברו ז'רגונית, כמו שהם קראו, זה לא הספיק. אני רוצה למסור לכם דבר פשוט מאוד על מצב דומה שהיה באמסטרדם. משום מה התקבצו באמסטרדם שלוש קהילות יהודיות. אשכנזית, יותר נכון הראשונה הייתה ספרדית, פורטוגלית ואשכנזית. וכל אחת היה לה שפה מדוברת משלו. למה לא נוצרה שם עברית חדשה? כי בהולנד הייתה שפה לאומית והיא השפה ההולנדית. בלגיכם היו צריכים ללמוד הולנדית. היא לא יכולו בלי זה להסתדר בעולם. אז לכן כשהם נפגשו זה עם זה הם דיברו הולנדית. אבל לא כך היה בארץ, מפני שבארץ לא הייתה שפה לאומית. וזו הסיבה העיקרית. כיוון שלא הייתה שפה לאומית של הארץ, היה ערך לנסיגות השפה שהייתה. אשר לרצון, אז קודם כל צריך לומר שהרבה לפני שמישהו חלם על ציונות, נוצרו חוגים, בייחוד בירושלים, של בני נוער יהודים שרצו תמורות באורח החיים שלהם. הנה, למשל זה, רבים מבני ירושלים קצה נפשם בלחם החלוקה, ויאמרו להחליפה בעת ומחרשה. צריך להבין שכל זה קרה רק אחרי שהמצרים שהיו בשלטון על הארץ במשך 10 שנים, היו צריכים לסגת, לחזור למצרים, והארץ נמסרה חזרה לטורקים, בלחץ המעצמות, אבל התמורה שהטורקים נתנו למעצמות שבעצם הושיעו אותם, הייתה שהרבה יותר הקלה לתושבים, במיוחד לתושבים הזרים. התחילו, אפילו הייתה אפשרות של לקנות אדמות על ידי זרים, לפני זה זה היה בלתי אפשרי. כן, ועכשיו הרצון הזה, חילקתי אותו לשלושה דברים שהשפיעו עליו. אחד זה אביב העמים, אני לא צריך להכביר מעמד על זה, מאמצע המאה ה-19, גם לפני זה, באמת, הייתה פריחה של העמים הקטנים, וההרגשה שלהם שהם גרים בארץ שהייתה של אבותיהם, והארכיאולוגיה הוסיפה כאן הרבה מאוד. אביב העמים אני לא צריך לומר, אני מצטט את בן יהודה שהשפיעו עליו מאוד המלחמה של הבולגרים לחופשה. התנועה של החלוץ הייתה התקוממות, הייתה התקוממות מרידה באורח החיים של הקהילה היהודית. והמרידה הזאת הובילה חלק מהם לארץ ישראל. השם החלוץ מעיד על התפיסה היסודית. התפיסה היא שהיישוב העברי החדש הוא חלוץ לפני המחנה. הם האמינו שכל העם היהודי בפזורתו ישוב לארץ האבות, רק תן לו את ההזדמנות הפשוטה לזה והכל יהיה בסדר. הנה בן יהודה אומר,
יש בדעתי לעזוב את אירופה, ללכת ירושלימה, כדי לקרוא משם לכל העם לעזוב את אירופה ולשוב לארץ האבות. זה היה אלמנט שאי אפשר להתעלם ממנו אצלם. ופה בכמה דברים, למשל אני אקרא לכם פה, ישמעאל כהן גדול היה טובל במקווה זה. מספר ילד שגדל בירושלים, זיכרונות ילדות שלו. היה ברור להם שבריכת השילוח, שם שישמעאל הכהן הגדול היה הולך לטבול כל בוקר כנראה. וכמובן חידוש ימי קדם זה אלמנט שאי אפשר לשכוח אותו בכל העמים המדוכאים שרצו חופש. זה קרה גם לילדים שגדלו על התנ"ך לא בארץ. למשל ביאליק מספר בספיח, יכולני להראות באצבע על הבור שהושלך יוסף אל תוכו. הוא מכיר את זה שם בשדה ההוא, שם הוא השליחו את יוסף לבור. זאת אומרת, היה לו דמיון ברור מאוד. או יוסי למשל, הולך הלאה, שם מאחורי היער טעו בני ישראל 40 שנה. ברור היה להם. או מישהו שברדיצ'בקי מספר על איזה נער שהוא מחליט לברוח לארץ ישראל, תופסים אותו, כולם צוחקים לו, והוא וישב בגולה, אבל הוא מנודה כל הימים. אבל לא כך היה לילדים של ארץ ישראל. הנה היה טיול, טיול של ילדי בית ספר מירושלים. תוך הטיול, הנה תל ג'לג'יל, קרא ראש החמרים, הם רכבו על חמורים. ירדנו מעל חמורנו ברגשי קודש, הסבנו אל התל הקטן, שריד גלגל הישן, אשר בא חנו אבותינו מיד בבואם לארץ. היה להם ברור הקשר הזה עם העולם העתיק, בלי שום בעיה. וכל הילדים האמינו בספר זכרות אחר, שתמונים וקבורים אוצרות רבים מימים קדומים. הארכיאולוגיה הייתה מסייעת לכל הרעיונות האלה. למשל, מצאו איזה כתובת, והזר הקרב יומת. אז מישהו מספר את זה בעיתון, ב-72. 1872, בלב מראי רגשות שמחה ועצב, הנני נותן לפניכם העתקת דברים, הכתובת תביא בלבוננו הרגשות עדינות. הוא לא יכול להסביר בדיוק בעיתון, בכתב, מה זה יביא בו. אבל בוודאי, יש לו מחשבות על העולם העתיק. יש עוד איזה דבר תפל אחד שלצערי הרב נדבק בזמן האחרון. כל אחד יודע על תנועת ההשכלה באירופה בין היהודים, ופתאום התברר למשכילים שיש גם דברים בכתב שלא נועדו לחיזוק הדעת, אלא פשוט לשם הנאה. והנה, כתב העת הראשון נקרא בשם המאסף, הוא יצא ב-1755. התחדשה סוגה ספרותית שלא הייתה מקובלת, או לא הרבה לפחות, ביצירות שנכתבו בעברית. אבל הלשון נשארה באותו מעמד שהייתה קודם. מי שכתב את הדברים האחרים האלה לא דיבר עברית, ולא הייתה לו שפה עופפת כלול. זו הייתה דיגלוסיה מובהקת באותו אופן, כמו שכתבו הרבנים האחרים. זה לא שינוי בלשון, זה שינוי אולי מפנה בספרות, אבל לא בלשון. ודווקא האקדמיה ללשון העברית, לפני כמה שנים, הקימה כנס שנקרא בשם 250 שנה לתחיית הלשון, שזה לא היה אלא בלוף מעין כמודו דוגמתו. ואנחנו תכף נדבר גם על זה. תראו את כל התשטוף של תהליך התחייה. השפה העברית אף פעם לא מתה. תחיית הלשון היא תחיית הספרות. מנדלה הוא אוויר התחייה, כי הסגנון שלו התפשט. 250 שנה לתחיית הלשון, על זה אמרתי לכם עכשיו. מה זה התחייה? זה בסך הכל הרחבת אוצר המילים. או שלושה שקדמו לבן יהודה, שכבר דיברנו עליו קודם. הדבר המרכזי, שינוי המעמד של העברית בתור שפת דיגלוסיה, של חברה דיגלוסיה, זה נשכח. ופה היה הזדמנות למישהו אחר, וזהו אנשי העלייה השנייה, לומר את מה שהם רוצים לומר. מה הם רוצים לומר? מה פתאום בן יהודה ובתי הספר, לא היה זה שום ערך. מה שזה אנחנו ב-1904, אנחנו באנו והחיינו את העברית. מתוך הוויקיפדיה
העתקתי חלק גדול ממה שיש פה, שהם מספרים על עוינות לא מעטה כלפי בן יהודה, הפגינו גם אחדים מראשי הציונות, בראשות חיים נחמן ביאליק, אחד העם, רבניצקי, מנדלי מוכר ספרים, וגם סופרי העלייה השנייה, שין בן ציון, ברנר ואגנון, כולם היו נגד בן יהודה. וזה גם כן דבר מעניין, מכתב שכתב אדם בשם דוד גרין, שביום מן הימים הוא נהפך לדוד בן גוריון, כשהוא היה נער בן 20, בראש קבוצה של חברים שלו, כתב, יודעים אנחנו את הרכב המוסרי האוכל את יישוב הארץ, יודעים אנחנו את שפלות אותם בני הארץ, מפני זה רואים אנו צורך גדול, אם לא הגדול, ביצירת יסוד לאומי רענן בארץ אבותינו, שעליו נוכל לבסס את כל בינת, ועוד מליצות מהסוג הזה. טוב רבותיי, זה מה שבאמת הוביל את היחס הרע כלפי מעשי התחייה. ועוד איזה סיפור, רק לאחר העשור הראשון, זאת אומרת 2010, נפוץ העברית והפכה לשפת אל. כמובן, סליחה? 1910, סליחה. זה כמובן לא נכון. אלה שלמדו בבתי הספר, עברית לא הייתה שפת אימם. אולי מישהו אמר פה בהתחלה. רק לילדים שלהם זאת הייתה שפת אם. זה לא על ידי דור אחד נעשה. צריך לעשות על ידי שני דורות לפחות. ואני לא רוצה לעשות את זה הרבה, רק לומר לכם שהייתה לזה סיבה פוליטית די ברורה. תחיית הלשון בארץ ישראל פגעה באחדות העם היהודי. בזה אי אפשר להתכחש. העברית היא שפה יחידה לתושבי ארץ ישראל, אבל היא שפת תרבות חלקית בדיגלוסיה מובהקת לשאר היהודים. וגישה בלשנית אסור לו לערבב בין בשנות ופילולוגיה. וקביעת 1755 זה סיפור מעשה, לא היה ולא נברא. אי אפשר להצדיק אותה מטעם בלשני. הטעם הפוליטי היא רצון לא לפגוע באחדות העם היהודי. אני לא רוצה להביע פה דעות אישיות לעניין הזה, כי אני רוצה להראות לכם את העובדות בעצמן, אבל הן מדברות. הלשון הסתיימה, אבל מה שקרה זה שבסוף תקופת האוטומנים התחיל מאבק גדול על העברית. בשביל זה אני צריך לומר לכם שכבר מראשית המאה ה-20, 1900, הייתה התארגנות בני נוער שהם נדברו ביניהם לדבר עברית, הם בוגרי בתי הספר, ילדים בני 14-15, הבוגרים ביותר, ואין יד האבות מתערבת מאומה, מדגיש הסופר, הם התארגנו בעצמם. והנה אגודה בשם רק עברית, אגודה אחרת של ילדים, או הגימנסאי הצעיר של תלמידי הגימנסיה, ואחר כך הם כולם התלכדו יחד בשם הדור הצעיר. מה הם היו עושים? היו מפריעים לכל השפה שהייתה בשפה אחרת. ויש איזה סיפור על קבלת פנים לידישיסט מפורסם, שהוא בא, אז הוא התאכסן בלילה, והילדים עמדו מתחת לחלון שלו וכל הזמן יללו, ילל החתולים, שכנראה היה סיפור מעשה גדול באותו זמן. עכשיו, מה זה ביחס לגרמנית? היה משהו מיוחד. ב-1906 התחילה חברה גרמנית בשם עזרא להקים בתי ספר, כמו שהיא עשתה בהרבה ארצות, ליהודים בכל מיני ארצות, גם ליהודים של ארץ ישראל. וכמובן, מה שהיה לה מעניין זה שהתרבות צריכה להיכנות בשפה הכי טובה שיכולה להיות, וזאת היא השפה הגרמנית. אז הם כבר ב-1907, תלמידים כבר התלוננו על ריבוי הגרמנית. וכך זה היה עוד יותר, עד אשר מה שקרה זה בתחילת 1913, נפוצו שמועות שהטכניקום התנהל בגרמנית. זה מאוד הציק להם. עכשיו תראו, אני רוצה לקרוא לכם מתוך ספר נפלא של בנימין ברנר, זה אחיו הצעיר של חיים ברנר, שהוא מספר על עצמו, כי הוא בא בתור ילד, בלי הורים, לארץ. אז הוא אומר ככה, התלמידים לא נכנסו לכיתות ושהו בחצר, אז הודיע המנהל בקול, זהו בית ספר שמלמדים בו גרמנית,
מי שאינו רוצה בזה ורוצה עברית, ילך לו לקצה החצר. והנה התלמידים התחילו לזוז לקצה החצר, תחילה מעטים, אחר כך עוד ועוד, ואז החלו גם כמה מהמורים לזוז לקצה החצר. המורים הצטרפו לשביתת התלמידים רק משהוברר כי הרוב המכריע של התלמידים עוזבים את בית הספר הגרמני של עזרא. אחר כך התלהבו גם המורים ולימדו תקופה ארוכה בלי שכר. והנה ביולי 1913 התלכדו תלמידי בית הספר התיכוניים, במיוחד תלמידי הסמינר בירושלים והגימנסיה ביפו, והם הגיבו במכתב חריף, ואני אקורא לכם רק את ההתחלה, אולי אני אקרא לכם מתוך התצלום הזה עוד יותר ברור. נדמים ונרעשים אנו לשמועה שבטכניקום העומד להיפתח בחיפה לא תהיה השפה העברית שפת הלימודים. אי אפשר לנו חניכי בתי הספר העבריים בארץ ישראל להשלים עם הרעיון הזה. אחר כך הם אומרים, אנו התלמידים בסעיף לפני האחרון, הגומרים את חוק לימודנו בתי הספר הבינוניים בארץ ישראל, עומדים על מפתן בית ספר גבוה, מביעים בזה את מחאתנו העזה, המתפרצת מליבנו נגד אלה המעיזים לפרוץ פרץ בשפה העברית בארצנו, והמערים בזה את יסוד תרבותנו הצעירה, פרי עבודה לאומית ענקית וכך הלאה. ואתם רואים איך הם מסיימים את המכתב, שפת הטכניקום יכולה וצריכה להיות השפה העברית. רבותיי, הם כתבו את זה, פרסמו את זה בעיתון ב-4 ביולי, והפועל הצעיר, 4 ביולי. והנה מה קרה, אחרי ימים אחדים, זה החתימות שלהם, אחרי ימים אחדים התפרסם משהו דומה, אבל אחר, פורסם מכתב אחר, מתון ורח הרבה יותר. בזיכרונות שמספרים, זרובבל חביב מספר על זה, שבסיועם והדרכתם של מוריהם, בייחוד של דוקטור יוסף לוריה, הם ערכו תזכיר לחברים הציונים שבקורטוריום. התגובה הייתה נוראית, שמריהו לוין, שהוא היה גם כן חבר הקורטוריום, התרעם עלינו קשות על עזותנו להטיל ספק בנאמנותם שלו ושל אחד העם אצלנו לעברית. כך הם אומרים שהם נאמנים לעברית. תראו חוברת שהכין אצלנו ואחד מהשלושה האלה לפני פרוץ מלחמת השפות. אני מדגיש בכוונה את האופי הלאומי של בתי הספר של עזרא, משום שאנו שומעים לפעמים הערות על הטנדנציה הגרמנית שלהם. אין אני יודע על מה מיוסדות הקובלנות האלה. כמובן, אם לא רצית לשמוע, אז אין, לא יודע. זה היו תדיעות קיצוניות של התלמידים. מה זאת אומרת ללמד בעברית? הם לא היו המנהיגים בין כך, הם היו, אמרו ככה, זה המכתב שאין צורך לקרוא אותו, הוא לא מעניין. מה שמעניין זה רק שלא חתמו עליו כל התלמידים, אלא רק תלמיד אחד. שמו היה משה שרתוק, לימים משה שרת. אולי זה מעניין לשמוע מה קרה לו בנערותו. רבותיי, המורים פחדו. דוד ילין, שהיה פרו-רקטור בתפקיד גבוה מאוד בבית הספר של עזרא, בסמינר למורים, הוא נבהל והוא כתב ככה, בוודאי קראת דברי המחאה והתזכיר שהתפרסמו מצד תלמידי הסמינר והגימנסיה היפונית. הם עשו בלי ידיעת איש מאיתנו, ותוכל לשער כמה קצף עורר המעשה הזה ומראה בפחד מפני מה יאמרו בספרות העליונות של עזרא כמובן. בנוגע לזה, בתוך כתבי דוד ילין אתם יכולים ליצור את זה. זה היה דבר נוגע ללב, מאון היתומות בירושלים, שהם התעקשו על כל דבר, היו שם 50 בנות קטנות, מ-9 עד 15 אולי, והם לא רצו לאכול, הם עשו שביתת רעב, שלא רוצים שישמעו, ידברו איתם גרמנית, רק עברית. אלה הקטנות שהתקוממו נגד נותני לחמן, אלה שסבלו בוז, אלבונות, ייסורים והקאות, וכי את אלו נפקיר. אז תלמידי הסמינר הכריזו שביתה, המורים לא הכריזו שביתה, שלושה מורים צעירים שהם היו בוגרי הסמינר עצמה, לא הסכימו לעמדת המורים.
והנה מה קרה? תראו, נוצר משהו חדש שנקרא בית המדרש למורים העברי. אולי אתם מתפלאים על סדר המילים האלה, אבל הסיבה היא פשוטה מאוד, כי היה שם מוסד שנקרא בית המדרש למורים. הוא היה המוסד הגרמני. כשהם הקימו את המוסד החדש שלהם, הם שמרו על המילים בית המדרש למורים העברי. כלומר, בהבדל מבית המדרש המורים הקיים. וכך נוצר משהו חדש. בראש הסמינר הזה מי עמד? דוד ילין. הוא היה איש מכובד. הוא חזר בו מהפחדים שהיו לו בהתחלה, והכל נהיה בסדר. בזה נגמר בעצם העניין הזה, ותראו מה שעכשיו השאלה באמת, שבזה אני אסיים, מי לחם את מלחמת העברית? אתם רואים שהיה כתוב פה באיזה מקום, זה קרוב בפשרה, יעשו ודאי פשרה כמו שעושים בכל מקום, מישהו יוותר פה ויוותר שם, כמו על שוויון בנטל, אני יודע משהו כזה, ופתאום באו ילדי ירושלים והפכו את הקערה על פיה. זה מה שעשו הילדים. ועוד יש בעיתון, צבועי פתח תקווה התרעמו על הקריאה שנשמעה, אנחנו את בניכם מאיתכם נגזולה. והיה שם מהומה גדולה שעוררו אותה דווקא הילדים של אותם העיקרים שבאו והתלוננו. ואז הוא אומר להם, הבנים הולכים ונגזלים מכם, אלא שלא אנחנו איננו הגוזלים, אלא התחייה העברית, זאת שגזלה גם אותנו. אם כן, זאת הייתה הרגשה שלהם. אני רוצה לומר לכם, מאין זה הביטוי הזה, אנחנו את בניכם, איתכם נגזולה. זה שיר של יעקב כהן, שכתב הרבה שירים מעניינים ויפים, והוא כתב ככה, לישני שחרית, אתם שהבוקר כבר התעורר, בוקר קם, ואתם עדיין ישנים. כלומר, העולם שלכם הוא עולם ישן. תקומו, תתעוררו. והוא שואל אותם, ולא נגע קו שחר עדן עד לבבכם? ולא עוררה תרועת הבוקר העולה? טוב, טוב, נומו, נומו לכם על משכבכם. אנחנו את בניכם, מאיתכם נגזולה. זה הרקע. כן. רבותיי, עכשיו, כל העיתונות, התקופה היא מלאה בדברים על הילדים שהם עשו את המרידה, הם עשו את מלחמת השפות וכולם נמשכו אחריהם. המתלדים לקחו את הדגל העברי, דגל היישוב בידיהם הם, והקהל העברי יעמוד להימנע. עכשיו, אחרי המעשים שקרו בארצנו, שילדים עברית בעטו ברבותיהם, כל אחד זה ציטוט ממקום אחר. הדחיפה הראשונה לזה נתנו הילדים, הם התייצבו ראשונים. ראשונה למלחמה נגד השפלת לשוננו. למה לנו לכחד? והראשונים אשר קראו למלחמה בעד השפה היו התלמידים. המנהיגים הרשמיים הונהגו על ידי תלמידים, ילדים ונערים. ועוד נערים שאומרים להם בפניהם, כלומר בעיתונים, כי גיבורים הם, קדושים הם, וכל מה שעושים יפה עושים, וכי מי יוכל לדרוש מנערים כאלה אחרי כן שיהם מורה רבו עליהם. בוטה, אם כן, שביטת התלמידים הוכרזה, ואחרי בערך שלושה שבועות גם המורים הכריזו על אותו דבר, לעבור מיד להוראה בעברית בכל המקצועות. ופה מעניין לראות מה הייתה עמדת הציונים. אז לכאורה, בשני הקונגרסים של 1907 ו-1910, הוחלט לטפח את העברית. אבל ב-1914 כותב אחד העם, איך צ'לנוב, ראש ההנהלה הציונית, חבר הקורטוריון של הטכניון, התובע לכאורה את עלבון העברית מן הקורטוריון, כותב על כך לאחד העם, על נייר רשמי של ההסתדרות הציונית בגרמנית. זה היה מן השפה ולחוץ, לא היה להם שום עניין בזה. זה היה באמת ניצחון מלא של הנוער העברי, לא של מישהו אחר. בנוכח עמדתו הברורה של הנוער, נאלצו שלושת החברים הציוניים להתפטר, ובכך להצטרף לעמדת הלוחמים. אם תקראו את הדין וחשבון, שתכף אני אגיד לכם, הנה הוא פה, המרכז הציוני יוצא חוברת מיוחדת, ואז הם כתבו ככה. חיזיון מרנין לב היה לראות את טובי המורים העברים, ראשיהם וזקניהם,
ואחריהם ילדי ישראל רכים ותמימים שבאהבה תאורה הלכו אחרי מוריהם. אם כן, זה ממש הפוך. והם אומרים עוד, דרישתנו להשליט את השפה העברית בטכניקום היא בעדנו שאלת חיים. הם לא דיברו על זה בכלל, לא היה ולא נברא. תוך כדי השנה הזאת שבהם כל הדבר קרה, באים אלה ומספרים מעשיות, שקרים מובהקים, אי אפשר לקרוא לזה אחרת. ואין שום אזכור על הגיבורים האמיתיים, על בני הנוער שעשו את כל זה. אם כן, זה דבר שהוא באמת ודאי מאפיין הרבה מאוד דורות. איך שקרים יכולים מיד להתפשט אם השלטון רוצה בהם? הם כולם, המנהיגים הציונים כולם נבהלו, לא רק מנדל או ביאליק, רובם בכלל לא חשבו שצריך ללמד בעברית. ב-1918, כשתחיית העברית כבר העמידה חברת בני אדם בני 20 ו-30, ששפתם היחידה או העיקרית הייתה השפה העברית. כשכבר יצאה ממלחמת השפות וידעה על העליונה, כשכבר יצאו צעיריה ונשק בידם, בין בשומר, בין בנילי, בין בגדוד העברי, אומר ביאליק, דברים שהוא כתב בכתב, היש היחידי שלנו הוא לפי שעה רק שפת הספר והתרבות, ובעזרת החינוך אנו שואפים להופכה לשפת הדיבור. זה בערך 30 שנה אחרי שקמה כבר הדיבור העברי. אבל מה? זה לא הם עשו. הסופרים ברוסיה, הם היו עיקר בעיניהם. מה זה? מי נושא את כל התרבות העברית על הכפיים, אם לא אנחנו הסופרים שיושבים באודסה ובשאר המקומות האלה? ואני רוצה לסיים בדברים שפה כתוב למטה. יוסף אהרונוביץ' היה עורך הפועל הצעיר, איש רב פעלים בזמנו, ואומר, השפה העברית קמה לתחייה, בתי הספר פורחים, את כל אלה רגילים הציונים בגולה לזקוף על חשבונם. לא מיני ולא מקצתי, כל מה שמתפתח ורצוי, בזה אין לציונים חלק. רבותיי, זה הפועל הצעיר, אלה שיסדו אחר כך את כל... בנק הפועלים. גם את בנק הפועלים. כן. אני צריך לומר לכם, העברית הייתה הסימן העיקר המרכזי לזהותה של החברה החדשה. זה הדבר המרכזי שהיה. מי זאת החברה החדשה הזאת? אנשים צעירים, תלמידי בתי הספר או מי שגמר אותה לא מזמן. לאט, הם הוליכו את כל העניין של העברית. בשבילם זו הייתה שאלה ממשית, שאלת חיים, לא כמו שכותבים הציונים שדיברו גרמנית ביניהם, בשבילנו זאת שאלת חיים. לא היה ולא נברא, בשביל הנוער זה באמת הייתה שאלת חיים. זה היה ניצחון של התחייה העברית נגד הקהילה היהודית בארץ, שהיא רדפה, מההתחלה רדפה את כל התנועה הזאת, עשתה לבן יהודה את המוות. זאת אומרת, כשמתה לו ביתו, הם סרבו לקבור אותה. הוא חפר בור בחצר הבית וקבר שם את הבת שלו. הם שהלשינו עליו בסיפור שקר שהוא נחמד לספר אותו, תכף אני אספר, אבל הוא ישב קרוב לשנה בבית הסוהר הטורקי. הסיפור הוא שהתפרסם מאמר בעיתון שלו שהסתיים במילים נעשה חיל ונלך קדימה. נאסוף חיל, לא, אולי, אני לא זוכר. אולי אתה צודק. נאסוף חיל ונעלה קדימה. אז הם תרגמו את זה לטורקית, במשמעות, נאסוף צבא ונעלה על המזרח. דברי הסתה כאלה אי אפשר לסבול, ואז הושיבו אותו בבית הסוהר בעד מרידה. אחר כך שחררו אותו על ידי שוחד. רבותיי, זה מה שקרה לשפה העברית, היא נהפכה לתכונה המהותית, אם מותר לחזור למונחים האלה, התכונה המהותית של החברה הלאומית החדשה שקמה בארץ. זה הסיפור. תודה רבה לכם. תודה לעוזי על הסיפור המרתק. אני צריך רק לספר לך
שסבתא שלי למדה עברית באודסה. היא הגיעה לארץ ב-1907 יחד עם כל המשפחה שלה, שלא ידעו כבר לדבר בה את השפה היהודית הגרמנית המכונה יידיש, והם דיברו עברית ביניהם, וזאת הייתה שפת האם של אמי. אחרי הרבה שנים הייתי בארצות הברית ואמרתי כלאחר יד באחד הכנסים ששפת האם של אמי, השפה האמיתית, הייתה עברית. אז אמרו, איך זה יכול להיות? ישראל קמה רק ב-1948. אנחנו לא הצלחנו לספר את הסיפור של השפה העברית. והדרכים שלי ושל עוזי נפרדות ונפגשות לפעמים, ואני מאושר במיוחד מהעובדה שהדגשת היום שלתנועה הציונית לא היה שום חלק בתחייה העברית. אני שנים רבות מדבר על כך שהייתה התנועה העברית והייתה התנועה הציונית. התנועה הציונית רצתה להקים מדינה אולי בארץ ישראל, אבל לא היה לה שום עניין, לא בלשון העברית ולא בתרבות העברית, ועד היום בקונגרסים הציוניים מדברים לא עברית, פעם דיברו גרמנית, היום מדברים אנגלית, נכון? ואף אחד ממנהיגי התנועה הציונית, לא הרצל, לא נורדאו, לא וולפסון, לא ידעו כלל עברית. חלקם אפילו לא ידעו לקרוא עברית, אפילו לא אות אחת עברית, כפי שמקס נורדאו בעצמו מודה. אגב, תרשו לי, מכיוון שאני יושב ראש ואני יכול להשתלט על הזמן שלכם, להעיר שתי הערות קצרות. א', אנטון שמאס ניסה לכתוב ערבית מדוברת לפני הרבה שנים. כן, הוא חיבר ספרים לילדים בערבית, זה לא נתקבל. יש לי תלמידה עכשיו שעומדת לעשות ראיונות בערבית עם אנשים שגידלו טבק בארץ ישראל המנדטורית, וכמובן סיכמנו שהרעיונות האלה יהיו בערבית המדוברת. אין גם ערבית מדוברת אחת, יש הרבה, ואנחנו לא יודעים באיזה כתב יכתבו את הרעיונות האלה, איך יתמללו אותם, אין שום קונבנציות. אבל כפי שהמלטזית נכתבת באותיות לטיניות, כך יש גם שפה ערבית אחת מדוברת שכן הפכה לשפת כתב, והיא המצרית. תוכל לראות את זה באינטרנט, יש ויקיפדיה במצרית, יש שם, נכתבו שם ערכים שלא הייתם מאמינים שיכולים להיכתב בארץ ערבית. כן, תראו את הערך, למשל משה בן מימון המכונה הרמב״ם, ולא תאמינו למראה עיניכם אם אתם יכולים לקרוא את הערבית המצרית הזאת. אחרי שהאחים המוסלמים עלו לשלטון עכשיו במצרים, יש כבר התחלה של התנגשות נגד התנועה הזאת. ראשית, סיפור מנעוריי שאז התייחסתי אליו בחיוך, ואחר כך בהבנה יותר מעמיקה, חיית ברעננה שבאו אחרי השואה, והוא סיפר לי שקשה לו מאוד, התנצל כל הזמן על העברית הגרועה, אבל הוא אמר שיש לו מזל. כשהוא היה קטן הוא למד איזו שפה שקראו לה לושן קוידש, ויש בה הרבה דברים דומים לעברית, וזה עזר לו ללמוד עברית. אז אני חייכתי כמי שיודע שזה אותה שפה, ובכל זאת, ברבות השנים אמרתי, תראה סיפור של אדם תמים, שפתאום קישר שתי שפות שונות, ככה ש... אפילו למדתי משהו מזה. דבר אחר, סתם חוויה במלטה, שבאוטובוסים יש תיבה וכתוב קשה על הבילייטי וזעתי. שום דובר ערבית לא יכול להבין מה שכתוב שם. היה לי קל להבין כי ראיתי את הקופסה עצמה, אבל ברור שדובר איטלקית, רצוי סיציליאנית, היה מבין, אולי לא היה יודע מה זה עלה. זאת אומרת, תיבה לכרטיסים משומשים. ככה שבאמת מבחינת, אם חושבים שזו אותה שפה, לא אותה שפה, על פי המעמד המידה של הקומוניקציה, זה מעלה שאלות. תראה, אני הרי לא נכנסתי לתיאוריה המלטאית, אבל לקחתי את ספר הלימוד הפשוט שיש בידי, ומתוכו בחרתי פשוט את ההתחלה, בשביל לראות את זה. המלטאית ספגה, אני חושב שאמרתי את זה גם בעל פה, הרבה מילים איטלקיות, וגם אנגליות.
מפני שהיה שלטון בריטי במשך שנים רבות, וזה חדר, כמו שבמזרח אפריקה ברש חדרה לסוואהילי. אז כמובן זה דברים שמתרחשים הרבה מאוד, אין בזה שום, אין רבותה בזה, זה דבר מצוי וקיים, ויפה מאוד שאתה שמת לב לזה, הדוגמה שלך מצוינת, כן. זה לא ישירות בנושא ההרצאה הזאת, עוזי, אבל אם אני לא טועה, בשנות ה-70 אתה היית מאלה, או מזה שאלה את הרעיון, שגם את העברית לכתוב בתעתיק לטיני, זה הזכיר לי. אולי אתה רוצה להגיד כמה מילים על זה, ומה עמדתך היום בעניין? אם כן, את צודקת, אופרה, אבל בדבר אחד טעות זה התאריך. זה היה הרבה קודם שחשבתי על זה. אולי ב-1970 זה התבלט. זה, כן, זה נכון, אבל אני כבר, בעצם כשהייתי במעצר, והיה לי הרבה פנאי והתעסקתי באמת בעברית כל השעות האפשריות, אז כבר עשיתי איזה רישומים איך אפשר לכתוב עברית באותיות לטיניות. אחרי זה, כמובן, שכללתי את זה הרבה יותר, לצערי הרב, הציבור שלנו לא מוכן לשינוי כזה. לא רק לשינוי כזה, בכלל לכל שינוי. גם לנסיעת אוטובוסים בשבת הוא לא מוכן. אז מה פתאום להחלף את הכתב? זאת אומרת, זה בושה בשבילנו. אני מצטער שהדור הזה של מחיי השפה הנערים, היום איננו, כי הוא היה משנה הרבה יותר מאשר אפשר היה לשנות. ועל זה באמת פשוט חבל. אבל אני צריך לומר לך, שאני בכל אופן, זה משוכלל בצורה כזאת, שאפשר לכתוב עברית לאורך כל הדורות, כל עברית בכל דרך שהיא, באותו כתב שפיתחתי, שקראתי לו בשם הכתב הפונמי, שזהו כתב המבנה. מבנה המילה הוא שמצריך להיות. ואת זה לצערי הרב לא כל כך מבינים, גם אנשי האקדמיה חושבים שזה מוכרח להיות אחת משתי הדרכים, או טרנסליטרציה, זאת אומרת, או תעתיק אותיות, או טרנסקריפציה, שזה תעתיק הגאים. ואני חושב שהדרך השלישית היא הכי נכונה, זה תעתיק המבנה. ואז אין שום בעיה, אבל אני לא יכול להיכנס לזה. הפרק הרביעי בספר הזה, כן. הפרק הרביעי עוסק בתעתיק. הוא סוקר את כל התעתיקים, שבאו בחשבון, איך הם התחילו ומה קורה להם, ונותן את התעתיק שלדעתי הוא הטוב מכולם, זה תעתיק המבנה. הלוואי שיקום דור שיוכל לעשות את המעשה האמיץ הזה ולהוריד את הכתב הגרוע, הלא מתאים, המיושן, כתב שמלפני ימי הביניים, וזהו הכתב העברי. הוא לא טוב, יש בו כל כך הרבה חסרונות, שחבל פשוט שממשיכים לעסוק בזה. כן. קודם כל אני רוצה להודות ולהתגאה שאתה היית מורה שלי באוניברסיטה העברית בירושלים. וזה כבוד גדול בשבילי. וכבוד גדול גם לשמוע אותך את ההרצאה שלך. יש לי רק הערה אחת בקשר לשפה המדוברת, הערבית. נדמה לי שהיום מתחוללת סערה גדולה מאוד בארצות ערב, האם לכתוב בעברית, בערבית מדוברת, שהיא משקפת את ההוואי של החיים של החברה הערבית, או להצמד למה שהשפה הספרותית. ואני חושב שהתקופה של אנטון שמאס עברה מהעולם. היום ההצגות, המחזות והכל נעשה בשפה מדוברת. גם השפה המדוברת היום, יש שפה אחרת חדשה היום שהיא שפת הפייסבוק. שפת הפייסבוק היא נכתבת באותיות לטיניות, וגם לפעמים שפה עברית, אבל השפה היא מאוד מאוד שונה משפה המדוברת או השפה הספרותית. אני חושב שהיום מה שאני רציתי להעיר, להגיד שהשפה
המדוברת היום תופסת מקום נכבד בספרות הערבית, לא בימיו של אנטואן שמאס ואחרים. תודה רבה. דיברת על התחייה, שפה עברית תחייתה, ואני כמי שחרדה לגורלה, רוצה לשאול מה דעתך על כך שהוציאו את נושא שם המספר מבחינת הבגרות בלשון. קודם כל אני רוצה לפי הסדר להגיד לך תודה רבה על זה. אני לא מכיר את זה עד כדי כך, ולא ידעתי על קיום משהו חדש מהסוג הזה. אני אשמח לדעת יותר פרטים, כי זה רק התחלה. יפה מאוד. ואשר לשאלה הזאת של מספרים, אני מתקשה לומר לך, באופן טבעי החלוקה של המספרים לזכר או נקבה זה משהו שנגרר מהחלוקה של העולם לזכר ולנקבה, שזה נלקח גם למילים. מילה שיש לה צורת נקבה היא כבר בנקבה, לא חשוב מה היא, אבל היא כבר בנקבה. אני לא חושב שכדאי לשמור על זה, אני אומר לך בגלוי, אבל אני לא רוצה לבוא ולהכניס, להכריס על משהו כזה, או בסופו של דבר ינצח אותו הכיוון שיעשה אחידות, שיהיה מספר אחד כזה או אחר, וזה יהיה הדבר. ויש הבדל בין הזמנים הקודמים, ולא על כל דבר צריך לעמוד ולחשוב שהוא המרכזי. אני חושב שזה לא מתאים. אני אתן לך דוגמה אחרת, כמה זה דבר לא מתאים. תראי, יש הקפדה שברדיו ובטלוויזיה מקפידים על מילות החיבור שישנן לפני המילים, ורוצים שהם, למשל, אם יש ו, אבל שם יש למשל מילה כמו, אני יודע מה, לא, מלך זה, זה, טוב, אפילו מלך גם כן. אז אסור לומר ומלך, אלא הוא מלך. תראי, מה שאני דיברתי לכם קודם, שאמרתי לכם, יש מצב תיאורטי, המצב התיאורטי של הוו היא וו, והביצועים שלה בתנאים אחרים לא צריכים לבוא לידי ביטוי, זה לא כל כך חשוב. זה בעצם בסך הכל ביצוע, שנובע מהסמיכות של הו והייצור הגרוני האחר. אני לא אכפת לי שבכתב יכתבו תמיד ו, הרי בכלל אני הייתי אומר שכל העניין של הניקוד הוא פשוט איזה מין קביים למשהו מסכן. זה המצב. אני מצטער, כתבתי פעם ספר נחמד מאוד שאני אוהב אותו, וזה נקרא דקדוק הפה והאוזן, ומאוד הקפדתי על זה בוודאי, אבל רבותיי, אפשר קצת להשתנות, לא נורא, שום דבר לא קורה. אז אני דווקא רוצה לספר שני קוריוזים, אבל אמיתיים לגמרי, שקשורים בעקיפין לנושא שלך, ואני חוויתי את שניהם. לפני כ-20 שנה הייתי בטיול בווילס, והיינו גם בבד אנד ברקפסט, והיה שם מישהו בעל הבית שהיה חייל עוד בצבא הבריטי בדורה על יד נתניה, על ידו הייתה כנסייה בשם רחובות, שזה מאוד מצחן בעיניי. אבל הוא סיפר לנו בערב, הוא אומר, תראה, אנחנו הוולשים ממש מקנאים בכם שאתם החייתם את השפה העברית. אנחנו לא מצליחים בשום פנים ואופן להחיות את השפה שלנו. הוא אומר, ומה שעשתה ממשלת ווילס, היא הודיעה שכל מי שילך במשך 10 חודשים, פעמיים בשבוע בערב, לאולפן ללמוד וולשית, יקבל בסוף, ויעבור את הבחינה, יקבל בסוף השנה 1,000 לירות סטרלינג. זה היה לפני 20 שנה הרבה כסף. ואז הוא אומר לי את הדבר הבא, וזה נכון, בדקתי. בסוף השנה היו בערך 970 וולשים שעברו את הבחינות והיו רואים לאלף. מתוכם 950 היו סינים. סינים מפני שווילס, קרדיף, היא כמובן השער למזרח הרחוק. הסינים באו לעבוד שם, מסעדות, מחפשות, יש אפשרות להרוויח 1,000 פאונד, אז פעמיים בשבוע הולכים, אז ממש אותם 950 סינים קיימו את השפה הוולשית, וזה סיפור אמיתי לגמרי. סיפור שני, טיפה עצוב, אבל באמת מדהים, היה לפני שנה באנגליה, הייתי שם וראיתי סדרת תוכניות מצוינת על התפתחות הדיבור, שהייתה בצ'אנל 4, והנחה אותה
שחקן יהודי, יליד אוסטריה, מאוד מוכר, סטיבן פריי, שהוא נחשב האינטליגנט, האינטלקטואל הגדול ביותר בין כל השחקנים על הבמה, גם עבר כל מיני משברים, הוא עושה את כל החידונים, גם בארץ רואים אותו הרבה. סטיבן פריי נתן סדרה של תוכניות, כל אחת שעה, מרתקת, על התפתחות הדיבור, איך הדיבור מתפתח, ילדים וכדומה, ותוכנית אחת פתאום הוא הקדיש ללשון העברית, זה היה לפני שנה בדיוק. כל מי שבאנגליה התעניין ראה את התוכנית שעה שלמה. ואז הוא עומד לפני הכותל, והוא אומר, הנה אני נמצא כאן בישראל, בישראל השפה, היה להם מהשכל, השפה העברית נולדה עם קום המדינה ב-48, ככה הוא אומר את זה, אבל מה שהכי מדהים, שהיועץ שלו שעמד על ידו, הוא בלשן ישראלי ידוע שגר באוסטרליה, מתרגם את התנ"ך לעברית בשם גלעד צוקרמן, והוא היה האיש שנתן לסטיבן פריי את התיאוריה הזאת שהשפה העברית נולדה ב-48, הוא עומד לפני הכותל ומדבר, אדם שכולם מעריכים את האינטליגנציה שלו, כל מילה בחידונים האינטלקטואליים שהוא אומר, אז אתה הגזמת, השפה נולדה ב-48, אין פה מה לעשות בעיה. עוזי יקר, יש לי שאלה אליך. אנחנו מדברים פה על השפה ואנשים גילו פה הרבה עניין, אני עוסקת גם קצת בשפה מהמקצוע שלי. איך אתה מתייחס לכל הנושא של הדור הצעיר שבכלל בועט בשפה, חוץ מבחינות בגרות שהם צריכים לעמוד בכללים, זה בכלל דור שמדבר בקודים. אני לא מדברת על פייסבוק, הם מדברים בכזה כאילו. אני מקשיבה לדור הצעיר, הם כמעט לא מנסחים משפט. אני לא מדברת על בניין הפעיל שלא קיים, הכל זה הסברתי, והם בכלל... לא, גם ראש הממשלה שלנו, ביבי, לא אומר בכלל הסברתי, הוא אומר אין בניין הפעיל, בדור הזה אין בניין הפעיל. הם מדברים הסברתי, הלבשתי, כל הדור הזה. ואני רוצה להגיד לך, מהמקום שאני, זה נשמע בומבסי, אני לא רוצה להגזים להגיד אני חרדה, אבל גם אנשים אינטליגנטים בדור הצעיר די מזלזלים בכל הכללים, ואני חושב שהדבר היחיד שמלחיץ אותם זה להצליח בבחינת בגרות. וזה דבר אחד. דבר שני, איך מתייחסים לכל הכזה כאילו וכל הדיבור בקודים, כי הם כמעט לא מנסחים משפט. והדבר השני, שאנשים טועים ואומרים, כמו שאתה אמרת, מיכה, בפריז, כן, אפילו לוקחים שמות של ערים, פריז, וכדי להיטיב ולדייק בשפה העברית, ולא להגיד בגד כפת בראש מילה, הרי זה פריז, אני אומרים בפריז, בפריז, ואני מוצאת את עצמי אומרת, כשאני עובדת על טקסט למשל, אני מוצאת את עצמי אומרת, אם אני צריכה להגיד, ואחרי שלושה שבועות אתה חוזר, אני לא אומרת, אני כבר לא יכולה להגיד הוא מודה, אלא אני לוקחת ופאוזה ואומרת, אתה חוזר ומודה, מכיוון שאם אני אגיד הוא מודה, זה יישמע טוב מדי, לא דביר, אפילו קצת מליצי. איך מתמודדים עם ה... איך לומר, הזילות הזאת של השפה העברית, וזה הופך להיות מאוד לגיטימי. כל הדור הצעיר מדבר כך, ואני גם מוצאת את עצמי מתנצלת שאני רוצה לדייק. בבקשה, זאת השאלה. טוב, האמת היא שאני, אין לי כל כך מה לומר את זה, אין לי כל כך הרבה מה להשיב לך. אני חושב שחלק גדול מהעניין הזה, כשדיברת לא שומעים לכללים, מפני שהכללים לא ראויים שישמעו להם. יש תשמעי פשוט אנשים דבקים, אמרתי לכם קודם על פילולוגיה לעומת בלשנות, אנשים דבקים בכללים הפילולוגיים של הטקסטים הכתובים המנוקדים, וזה לא נכון שצריך לקחת אותם ולראות בהם דווקא את הדבר האידיאלי שצריך ללכת לפיו. אינני חושב שזה נכון. אני לא רוצה פה לפרט ולומר מה כן ומה לא. זה כמובן לא מקום בשביל לדבר על זה. אני עומד, לקחתי על עצמי להרצות בעוד באיזה כנס בקרוב על כללים, כלומר על כללים ועל יוצאים מהכלל. ומה שאני אומר בכנס הזה במילה אחת, זה כאשר יש כללים לא טובים, יש הרבה יוצאים מהכלל. זה בעצם מה שקורה. ואי אפשר את הדבר הזה לקחת ולחשוב שהוא הדבר הנכון. אני אגיד לך למשל לגבי בניין הפעיל, שבאמת כאשר היום יש הרבה מאוד מקרים שהסגול בהי הוא מובן מאליו, למשל החרים,
החביר, החליט. את לא יכולה לומר החליט. לפני החטא יש לזה סיבות מובנות, בתורת ההגה, ואינני רוצה להאריך בזה, זה לא המקום. אבל מכיוון שמבטאים חטא כמו חף, כאן ההתחלה, מכאן הדבר. אז גם מילים שהם בחף, גם כן מבטאים בסגול. ואז למה רק חף ולא למד? זה כבר אין שום הבדל בדברים האלה. כלומר, הייתה סיבה מובנת מאליה לפני חטא, או לפני ייצור גרוני אחר, שיהיה שם לא חיריק אלא סגול. יש לזה, הנימוקים הם פשוטים מאוד, ואינני רוצה להיכנס לזה. אבל מכאן חלה הידרדרות נוספת. עכשיו, צר לי באמת מאוד, אני מאוד מחבב את המבטא הספרדי, ככל האפשר, ההבחנה בין היצורים, זה דבר בעל ערך. באו האשכנזים, כמו שהם בנו בית מטבחיים חדש, אז הם גם קלקלו את העניין של המבטא. ומה לעשות, זאת צרה גדולה, ואני רוצה, זה לא כדאי עכשיו להתעסק בזה, התיאור שלך די נכון, יש לזה סיבות, מה אפשר לעשות, אינני יודע, בכל אופן לא ברגע הזה. עוזי, שוב תודה על הרצאה מרתקת. שאלה קטנה שהיא לא קשורה ישירות לעברית וההיסטוריה שלה, אלא יותר אולי לישראל ולשפות, ולשפות המדוברות בה, והכוונה שלי כרגע היא לשפה העברית, ואולי, אתה יודע מה, לא רק ישראל, אלא כל ארץ הקדם שלנו. הזכרת את השפה הערבית המדוברת והשפה הערבית, סליחה, השפה הערבית הכתובה והשפות הערביות המדוברות. דיברת על מצב של דיגלוסיה. יש תיאוריה שאומרת שהפער הזה, או הכפילות, הפער הזה והכפילות הזו בין השפה המדוברת לשפה הכתובה, הוא אחד, הפער הזה הוא אחת הסיבות לבעיות הכלכליות, הפוליטיות, החברתיות, התרבותיות של מה שמכונה העולם הערבי. אבל קשיה, כי אם אנחנו מסתכלים על ארצות אחרות, אני לוקח לדוגמה, דוגמה שאתה ואני מכירים היטב, אני חושב על גרמניה למשל. גם בגרמניה יש הבדל גדול מאוד בין השפה הכתובה לבין שפה שמדברים בכל אזור כזה או אחר. בצרפת אני מאמין שהדבר דומה, שלא לדבר על העולם דובר הספרדית, ארגנטינאי מול קסטיליאני, מקסיקני או צ'יליאני. אותו דבר גם בגרמניה, באזור דובר הגרמנית, בן אדם מאוסטריה מול איש משלזוויג הולשטיין, הם לא יבינו אחד את השפה המדוברת של השני, אבל גם בדיוק כמו ערבים ממקומות השונים ברחבי המזרח התיכון. אבל שם האנלפביטיות לא כל כך חמורה וחזקה כמו כמו בעולם, במה שמכונה העולם הערבי. ולכן השאלה שלי, האם יכול להיות שהבעיה היא לא בדיגלוסיה הזאת, ואם כן, מה ההבדל בין הדיגלוסיה הערבית לדיגלוסיות הספרדיות, הגרמניות, הצרפתיות וכיוצא בזה? השאלה שאתה שאלת היא לבעלה מכוחי לענות. אני אינני מכיר, כמו שחשבת, את הגרמנית, ובכל אופן לא בשום צורה כמו שאתה מכיר אותה. אז אני חושב שזה לא דומה. יש כמובן בכל שפה, דיברתי קודם על מבנים תיאורטיים ומבנים ביצועיים. כל זמן שהמבנים הביצועיים משויכים באופן די ברור למבנים התיאורטיים, זה אותה שפה. ואי אפשר לעשות את זה אחרת. עכשיו, מה המצב בדיוק? מדוע בגרמנית זה כך ולא אחרת? תשמע, השפות הסקנדינביות, למשל, זה איתמר פה יושב, הוא ודאי יאשר את זה, אני מקווה. אנשים, אני בכל אופן פעם הייתי פעם באיזה כנס בדנמרק, ושם היו אנשים גם מנורווגיה וגם משוודיה, ובהפסקות תמיד ראיתי חבורה של שוודים, שני שוודים, נורווגית אחת ושני דנים. וכשראיתי שהם תמיד מסתובבים יחד, שאלתי אותם בסוף, תגידו, איך אתם מדברים כשאתם ביחד? אז הם לא הבינו את השאלה, הם אמרו, כל אחד מדבר, כולם מבינים זה את זה, אין שום בעיה. מה זה?
כל אחד בשפה שלו, הם לא עושים שום מאמץ, הם מבינים זה את זה. זאת אומרת, המרחק בין הדיבורים, אפילו זה נקרא בשם שפות נפרדות, במקום אחר היית קורא לזה בשם דיאלקטים, באופן בולט מאוד. יש אפילו מי שאמר, מה זה דיאלקט? דיאלקט זה שפה שאין לה צי. אין לה צבא או אין לה צי. יעקובסון אמר את זה. אוקיי, בסדר. כן, יופי, אני שמח לדעת. אז תשמע, אז אני אינני יודע מה המצב בגרמנית, אבל המצב בעולם הערבי הוא הרבה יותר חמור מזה, מפני שאתה רואה שצריך להתאמן יפה מאוד כדי להבין את השפה של מי שבא מעבר לגבול. זה לא אותו דבר. אני יודע בולגרי שיהיה בחברה של רוסים, אחרי, אני יודע, 5-6 ימים, הוא יוכל לדבר, הוא יוכל להבין. ולא כך, זה הרבה יותר מסובך, בהם יש שתי שפות נפרדות. אז מן הנכון הוא, היה בעצם להכריז, אני לא יכול לעשות את זה, אבל מן הנכון היה להכריז על שפות ערביות אחדות, כל אחת לפני עצמה, מבינים זה את זה באופן חלקי, זה לא חשוב, אבל כל אחת יכולה להתפתח, ובעיקר ילדים יכולים ללמוד ולהפוך לאנשים שיכולת הקריאה שלהם כבר לא רק בכיתה ו' יוכלו לכתוב חיבור חופשי, אלא כבר בכיתה ב'. זה ההבדל הגדול. ואת זה, זה לא נעשה, וזה לא יכול להיעשות אלא על ידי דוברי ערבית, שהשפה המדוברת שלהם חשובה להם, והם רוצים להעמיד אותה על הכתב. וכך לעשות את ה... זה לא קרה בערבית, מפני שלשפה הספרותית יש קדושה. זאת היא הבעיה. היא שפה קדושה, ולכן בכל שפה מה שקורה, כל האלמנטים הדיבוריים נכנסים לשפה הכתובה, מיד. אחרי בקלות מרובה אתה יכול מיד לכתוב כפי שאתה שומע או את המילים שהתחדשו במדוברת. אבל בשפה קדושה אי אפשר לגעת בה. זהו הקושי הגדול. כן. אני רוצה לומר כבר דבר בסיום הדבר. תראו, יש פה הספרים האלה שהם ימצאו אחרי ההרצאה כאן בחוץ, ואתם מוזמנים לרכוש אותם, וכמובן זה יכול להיות זיכרון של ערב טוב.